שלום, שלום לכולם, נראה לי שהתחלנו. כן, זה ככה, כן? היום אנחנו בלי פתיח לרגל יום השואה, רגע, אז סליחה. טוב, אנחנו ביום השואה, זה יום הכי כבד שיש לעם ישראל, ולכן אנחנו, מה לכן אנחנו? בלי לא פתיח, שמנו פתיח שמח, בלי פתיח ועם חולצות לבנות, נכון, ו- ובכל זאת, למרות שזה יום השואה, מתקיים דיון בבית המשפט המחוזי, בירושלים הפעם, מופיעה היום חוקרת המשטרה טליה ריבין, תכף נדבר עליה, ואנחנו פה איתכם לאורך כל היום, עד שעדותה תסתיים, היא אמורה להסתיים בשעה 4 אחר הצהריים, אז זה יום ארוך, אם הוא לא יתקצר מאיזושהי סיבה, אז בוקר טוב לכל הצופים שלנו, אני רואה שאתם מגיעים, ואולי אנחנו נתחיל בלהגיד, קשה לי להגיד את הדברים האלה, בואו נשים את זה על המסך. אנחנו ניתן כבוד אחרון לרב סמל במילואים אוריאל, קוראים אייל אוריאל ביאנקו, שנפל בדרום לבנון, מעוצבת ברק 188, הוא היה נהג רכב כיבוי אש, בן 30 בנופלו. יהי זכרו ברוך. יהי זכרו ברוך, מקצרין. כן. זה אף פעם לא, זה לא נעשה קל יותר אף פעם. לא. אני זוכר פה שהתחיל חרבות ברזל והיו כמויות, וזה, וואו, זה היה קשה מנשוא, באמת, כל אחד הוא קשה מנשוא, גם כשזה לא כמויות. פשוט כן. אז זה בא בבוכטות. טוב. טוב, ואולי גם נגיד כמה מילים על, אנחנו מחכים לפרופסור טליה איינהורן, שאמורה להצטרף אלינו כל רגע לשידור, ויותר מאוחר גם מצטרף אלכס. אני מציע שנתחיל, בואי כמה מילים על החוקרת טליה ריבין, כן. שהיא, לא תמצאו באינטרנט תמונה שלה, אני ניסיתי ולא מצאתי. אנחנו יודעים, מה שאנחנו יודעים לומר, ומותר לומר בשלב זה, זה שהיא קשורה קשר הדוק מאוד לסיפור המקורבת, וגם כל העדים שהשבוע היו, הם כולם קשורים קשר מאוד מאוד הדוק לסיפור המקורבת, ואנחנו כמובן רוצים להאיר עוד ועוד ועוד מקומות, בכפוף למה שמותר, שמבחינתי מה שאסור זה את השם שלה, לא שמישהו לא יודע את השם, אבל אנחנו בכל זאת שומרי חוק, אסור לומר את השם, ויש עוד קישור כלשהו שאסור לומר אותו, רמז עליו באיזושהי צורה עמית חדד בדיון הקודם, בחקירה של יורם נעמן, וזהו, זה מה שאנחנו יכולים לומר בשלב זה. גם אסור לנו לומר איך היא מקורבת לניר חפץ, למרות שכל עם ישראל יודע. נכון, אסור לנו להגיד איך היא מקורבת לניר חפץ, ואסור שאשתו תדע, כי אחרת תתפרק לו המשפחה. אז אנחנו לא אומרים את זה, אנחנו אומרים המקורבת. בסדר? אני חושבת שאת המילה המקורבת למדתי רק מסיפור המקורבת. זו מילה שהומצאה לסיפור המקורבת. למה? יש מקורבת ליו"ר הלשכה, למשל, וכאלה. מקורבת ליו"ר ההסתדרות. יש מקורבות. אז טוב, אנחנו רק נאמר שתהיה ב10, תהיה צפירה, ואנחנו כמובן נעמוד בצפירה ונשים פה שקופית זיכרון, כלומר אנחנו לא נמשיך לשדר בזמן הצפירה, יש גבול למה שאפשר, אבל זהו, אז תהיו איתנו, אנחנו נעבור בצפירה. לעומת זאת, בהזעקות אנחנו כן ממשיכים. נכון. מי שנמצא בממד, שזה החדר שכידוע בו מעשנים והולכים לשירותים. זה לא עוזב אותי הסיפור הזה. כן, מאתמול.
טוב, אז רק נגיד שוב בוקר טוב לצופים, ואנחנו נודה לכם אם תעזרו לנו להפיץ את השידור, בעזרת לייק ובעזרת שיתוף, ואנחנו יכולים להתחיל, נכון עידו? תכף טליה תצטרף, יש לה איזשהו בלטם, אבל היא כתבה שהיא כבר איתנו. טליה שלנו, לא טליה העדה. כן. טוב, אז אני מבינה שהיום שוב יהודית תירוש לא נמצאת. למה שתהיה? יהודית תירוש הייתה, צריך להסביר למה היא לא נמצאת בכל פעם שנמצא מישהו שעלול להפליל אותה בזה שהיא לקחה חלק בסיפור המקורבת. יום אחד זה ייפלט לנו, כאילו, המילה האמיתית, אבל נקפיד שלא. אז בגלל זה היא לא מגיעה, כדי שלא יגידו, מה זאת אומרת? הנה, היא הייתה. אז היה כבר מישהו שאמר את זה, בסדר? ואז היא התחילה לומר, זה לא היה, אז בישיבה הזאת לא ניתנה החלטה על זה, היא רוצה לומר שהיה שי ניצן, שהיו מעליה גם כן. אבל אנחנו יודעים שהיא הייתה נוכחת בישיבה שבה דיברו, ויאללה, בואי נתחיל. אנחנו יודעים מכמה וכמה עדויות שיהודית תירוש הייתה חלק מצוות פרקליטים שנכחו בישיבות סטטוס בלהב 433 מדי יום. ובנוסף הם עקבו לאורך היום אחרי החקירות, נתנו הנחיות, קיבלו תוצרים, צפו, היו מסכים שיכלו לצפות בחקירות עצמן, זאת אומרת הם היו חלק בלתי נפרד מכל תהליך העינויים של אנשים חפים מפשע. טוב, אז בואו נתחיל. השופטת אומרת בוקר טוב, ועל הדוכן עומדת טליה ריבין, השוטרת, שרק נגיד עליה שהיא לא הסכימה לבוא למשרדו של עורך דין עמית חדד לרענון, היא גם בהתחלה לא הסכימה לקבל את הזימון שלו לתת עדות, היא אמרה אני רק מוכנה להגיע אם אני אקבל את זה באופן רשמי מבית המשפט, אז אנחנו כבר מבינים את העמדה המתנגדת שלה. לעומתית. שכחתי את המילה שאתם אוהבים להגיד. יאללה, בואי נתחיל. השופטת אומרת לה להגיד רק את האמת, והיא אומרת שתי שאלות להגנה. יש שתי שאלות, מה הצפי? ההגנה, אוקיי, זה נועה מילשטיין אומרת, העדות תהיה עד שעה 4 אחר הצהריים, אולי ייקח 3/4 הזמן. כלומר, אם מתחילים ב9, תעשה תרגיל חשבוני, מה זה 3/4? גדול עליי. גדול, זה צהריים. טוב, אז עורך דין עמית חדד אומר, בגלל שזה קצת מורכב, אולי אפשר עד 10:30 להיות בטקס. האחריות שלנו שנסיים איתה. זאת אומרת שיסיימו את העדות שלה עד 10:30. מה זה, לא נשמע לי הגיוני. לא נראה לי. זה עוד שעה. בואי תמשיכי. עורכת הדין נועה מילשטיין אומרת, המסמכים של הצו חשובים לנו בשביל העדויות. מסמכים שקשורים. אשתדל להגיד לקראת ההפסקה. השופטת שואלת, היו מסמכים אחרים? עורכת הדין מילשטיין, יכול להיות, תכף נתחיל באופן מסודר שבית המשפט ידע. דיון בדלתיים פתוחות. אז המסמכים, לפי הבנתי, מדובר על המסמכים של התאומים לגבי תרגיל המקורבת. כן. מי אמר, תביאו אותה, ומתי תביאו אותה, ושבמקרה אשתו של ניר חפץ גם תהיה שם, כלומר, כל התאומים האלה. השוטרת ריבין אומרת, היה חסר לנו חוקר. עורכת הדין מילשטיין, נתחיל מההתחלה. אנחנו פנינו אלייך לפני יותר מחודש, הודענו לך שרוצים שתבואי לכאן, נכון? ריבין אומרת, אני לא זוכרת מתי. עורכת הדין מילשטיין, פנינו לפני המלחמה, נכון? ביקשנו שתגיעי למשרד להכנה. השוטרת אומרת, כן, אני אמרתי שאני רוצה רק לראות את החומרים, לא רוצה הכנה. עורך דין עמית חדד, דיבר איתי, אמר, אני לא נושך, אני רק רוצה לדבר איתך. אני לא קראתי את החומרים, אף אחד לא אמר שזה מקובל. עורכת הדין, יהודית תירוש נמצאת. וואלה. היא צצה לנו. אז עורכת הדין יהודית תירוש נמצאת למרות מה שאמרנו קודם, והיא אומרת לנועה מילשטיין, תני לה להשיב. כלומר, כנראה נועה מילשטיין התחילה להגיד משהו, אז תירוש קופצת. עורכת הדין מילשטיין, לפני הדיון הגעת 5 דקות, אמרת שאת רוצה לראות את החומרים. אני אמרתי לך שאת יכולה להגיע לפני,
הגבת להודעה שלי? השוטרת ריבין אומרת, אמרתי שאני אגיע. השופטת פרידמן פלדמן, זה לא ויכוח. אמרת לה שהיא יכולה להגיע למשרד, היא לא הגיעה, גמרנו. ריבין אומרת, אמרת שאפשר להגיע. עורכת הדין מילשטיין, והגעת? ריבין, לא. עורכת הדין מילשטיין, אחרי שדיברתי עם עורך דין חדד, עדכנת לגבי אנשים שקשורים לתיק 4000, עדכנת אותם? כלומר בעצם נשאלת אותה אם היא תאמה פה עדויות. לא אם היא תאמה, אם נגיד אמרה לפרקליטות שמזמנים אותה וזה, שהפרקליטים בעצם אסור להם לדבר איתה. כן. האם היא שיבשה הליכי משפט במילים אחרות? השוטרת ריבין אומרת משהו שקשה לשמוע בלחש, ואומרת לא הכינו אותי. כלומר הפרקליטים כאילו לא הכינו אותה, אם הבנתי נכון. כן, הם הכינו אותה לא לומר שהם הכינו אותה. כן. עורכת הדין מילשטיין, סיפרת שהגעת באותו בוקר וחסרים חוקרים. אנחנו הולכים אחורה לאותו יום של תרגיל המקורבת, והיא אומרת שהיו חסרים חוקרים. ריבין אומרת, ב-2018, אמרו שאין חוקרים, היו במצוקה של חוקרים, אמרו לי להיכנס לעדות. עורכת הדין מילשטיין, כמה שנים את עובדת במשטרה? ריבין משיבה מ-2014. אוקיי, עורכת הדין מילשטיין שואלת, מי היו המפקדים שלך? ריבין, לדעתי לא היו חלק מצוות החקירה הזה. שאלה, כשהתקנת את המפקדים כחלק מהעדות, אמרו משהו כחלק מההנחיה, העדת פעם בבית המשפט? ריבין, הייתי לדעתי בדצמבר. שאלה, כעדת תביעה? טוב, הקדן שלנו אומר שכנראה היא מדברת ממש בשקט ומאוד קשה לשמוע אותה, אז תבינו אם יש לנו פה פערים בפרוטוקול. אז הוא לא שמע את תשובתה. עורכת הדין מילשטיין שואלת, קראת לפני הדיון את החומרים? ריבין משיבה, קראתי, כן, קצת. מילשטיין, חשוב להתרענן, להכיר את החומר, כן? ריבין, חשוב לי להיזכר, אני לבד, בלי אף אחד אחר. מילשטיין, אף אחד לא מנע ממך להגיע, כאילו להגיע לרענון. בסדר, מתקדמים. הנה, טליה מצטרפת אלינו, בואו נכניס אותה. איפה היא? שנייה אחת דקה. בוקר אור. בואי תמשיכי. בסדר. אז מילשטיין שוב מתייחסת לכך שהיא לא הגיעה לרענון, והיא אומרת, אף אחד לא מנע ממך להגיע. בסדר, מתקדמים. ב-2018 אמרת שתספרי מה הייתה ההיררכיה. איזה יחידה שירתת? מי היה ראש המפלג? היא עונה מפלג משאבים, לא זוכרת. ב-2014 התחלתי, 4 שנים, כלומר חלפו 4 שנים מהיום שהיא הגיעה ללהב, עד שהיא הייתה חלק מהחקירה. מילשטיין אומרת, 4 שנים זה לא קצת. מי היו ראשי המפלג שאת זוכרת? תגידי לי את השמות, שננסה לעדכן. היא משיבה, יוסי דורון, אני לא יודעת אם הוא היה באותו זמן. שאלה, מי עוד? תשובה, ברח לי השם שופן? שופן? I like שופן. שיפוני. שיפוני, כן. אתה על שם שופן? הוא על שמי. זה הכל הרי אין מוקדם ומאוחר, כידוע. נכון, כידוע בפרוגרס. טוב, מילשטיין שואלת, מי היה איתך בצוות באותם זמנים, חוקרים נוספים? ריבין אומרת, אוקיי, היא ממשיכה לשאול, מילשטיין ממשיכה לשאול, את עוברת הרבה, את יכולה לזרוק, לא בטוחה, אולי מרגלית? היא שואלת אותה, אולי מרגלית היה? והיא ממשיכה לשאול, בשנים, ב-2018 ובאזור של 2018, באיזה תיקים טיפלת? ריבין משיבה, אני לא זוכרת, היה הרבה. טוב, התחלנו עם הלא זוכרת, תשימו לב שזאת הטקטיקה שאנחנו כבר מכירים, היא לא זוכרת באיזה תיקים היא טיפלה. היא אומרת, לא זוכרת, היה הרבה, אני זוכרת תיקים משמעותיים מ-2018. בסוף זה תיקים מאוד גדולים, ראשי עיר, חברי כנסת, משהו. מילשטיין שואלת,
את זוכרת משהו? ריבין משיבה, לא. היא פשוט לא זוכרת. היא לא זוכרת באיזה תיקים היא טיפלה. אנחנו נשמע המון היום את הביטוי לא זוכרת, אני כבר רואה. טוב, מילשטיין שואלת אותה, מתי טיפלת? מי את זוכרת? סליחה? מי את? כן. את זוכרת, עידו היה זוכר כאלה? אני זוכרת. היא שואלת אותה, את זוכרת משהו? היא משיבה, לא. שאלה, מתי טיפלת בתיק 4000? תשובה, לא הייתי בצוות החקירה הזה, ביקשו ממפלג אחר, לא משלנו, אמרו לי בואי. אוקיי, אז אנחנו מבינים שמה שהיא אומרת זה שבעצם היו חסרים חוקרים באותו יום, ולכן אמרו לה בואי להשלים את החור. שאלה, ידעת לפני מה היו החשדות, החוקרים, כאילו מה אמרו החוקרים? ריבין משיבה, לא, ידעתי שזה קשור לראש הממשלה, לא יותר. שאלה, ידעת מי היו מעורבים? שאול אלוביץ'? ידעת שיש עצורים? פילבר? חפץ? תשובה, ידעתי שיש תיק ועצורים, אבל לא יותר מזה. אצלנו, כשזה לא שייך אליך או אלייך, את לא מתערבת. שאלה. אז מה היא עשתה שמה? כן. אנחנו רואים שכל מי שמופיע ומעיד, אז הוא סתם פשוט הוא היה כי זימנו אותו. הוא לא יודעת מה, הוא אמר לי יד הדלת, אמרו לו בוא תיכנס, קח שוקו לחמניה ותשתתף איתנו. נכון. רק שתדע עידו שאתה במיוט, אם לא שמת לב. בסדר. כן. איך שמעת אותי עכשיו? כי לא קוראת. קודם אמרת משהו והיית לפני זה, וגם סיגל אלון. אבל תסתכל בצ'אט, סיגל אלון אומרת לך שאתה במיוט. ואם היא אומרת, אני מאמינה לה. זאת אומרת שאני במיוט, אז הם כבר 2, כאילו. אני שמתי את עצמי עכשיו במיוט, נזכרתי שזה רעיון טוב. בלהב יש כזה אנשים שעומדים בפתח, בכניסה, ומחכים שמישהו יעבור, ואז אומרים לו, יהודי. כאילו, השתתפת היום בחקירה כבר, הבוקר? אז אתה אומר להם, כן, לא, ואומרים לך, לא, אבל באמת, כאילו, אתה רוצה, אנחנו נעזור לך, ואז מכניסים אותך מהרחוב, ואתה משתתף בחקירה, אתה מרגיש כאילו שעשית מצווה באותו יום, וממשיך לדרכך שמח וטוב לב. טוב, תראו את רמת האמינות שלה. היא לא ידעה שיש עצורים, פילבר, חפץ, היא רק ידעה שזה איכשהו קשור לראש הממשלה. כולנו ידענו בארץ מהדלפות, אוקיי? אבל שהיא חוקרת שם, היא לא ידעה. שאול אלוביץ', היא לא ידעה. היא אומרת, ידעתי רק שיש תיק ועצורים, אבל לא יותר מזה. כן. הולך להיות לנו מעניין היום. היא אומרת, אצלנו, כשזה לא שייך אלייך, את לא מתערבת. רק שאני חייב להגיד משהו, כי אני רצות פה כל הזמן הברכות, מהבוקר רצות הברכות ליום הולדת שלי, אז היום הולדת שלי הוא לא חל היום, הוא חל מצאת יום השואה. בסדר? אני חושבת, עידו, מכיוון שזה התאריך הלועזי שלך היום, אז אני אחגוג עברי. השנה אתה חוגג את העברי, ואולי זה באמת אפשרות מבחינתך להתחיל, אני גם עברתי לחגוג את העברי, זה יותר שווה, אנחנו יהודים. לא יודע, זה כבר מקועקע בי, ה-14 לרביעי, וזה קשה, זה כמו להחליף שם, את מבינה? אבל אני גם אמרתי את זה. תראה, כמו שנגמלתי מערוץ 12, יש דברים שפשוט אפשר לעשות את השינוי, אני גם עשיתי את המעבר. אני אומר זאת חבילה, לפעמים נופל לי יום העצמאות, לפעמים נופל לי פסח, לפעמים נופל לי מלחמה באיראן, לפעמים נופל לי, זאת אומרת, זה תמיד נופל תאריכים מיוחדים כאלה. אז אני אומר, פעם ב-16 שנה, 16 או 17 שנה, כמה זה? 19 זה מחזור עיבור. 19, ידעתי שזה משהו עם 10. זה שנה שלישית, שישית, שמינית, 11, 14, 17, 19, זה המחזור של העיבור. אוקיי, אז אני אומר, ידעתי שזה משהו עם 10, אז כל 19 שנה נופל יום השואה. בסדר. אני מוכן לספור. העניין הזה של נופל, אתה מבין שאתה בעצם נותן לגויים להחליט בשבילך איפה זה ייפול, במקום להחליט שזה התאריך שלך או התאריך העברי, ואתה תדע כל שנה איפה זה. זה משהו בניסן. תבדוק. אני אבדוק לך. לא, יום השואה זה כ"ז ניסן דרך אגב. ומוצאי יום השואה זה אור לכ"ח בניסן. נכון, כ"ז ניסן היום. איזה קטע.
אז רגע, זה לא היום, אבל היומות שהיא לא היום בעברי. לא. אנחנו נפתח את הסוגיה הזו. אנחנו נבדוק את זה ונעדכן את הצופים. נכון. לא, כי התאריך העברי מתחיל תמיד אחרי השקיעה. אני תכף אבדוק בלוח השנה לפני 20-30 שנה, מתי שזה קרה, שנולדתי כאילו, אז אני אבדוק ואני אראה באיזה יום, פשוט לא לשאול באיזה שנה, אני אמצא את זה לבד. לא, אבל יש נקודה אחרת, עידו, אתה צריך לדעת אם זה נולדת לפני השקיעה או אחרי השקיעה, כי אחרת גם הלוח הוא לא יוכל לומר לך. אני נולדתי בבוקר. אוקיי, תזכור את זה. נתתי לכם עוד רמז באיזה שנה זה היה. ניתן עוד רמז, גיליתי שאתה יותר גדול ממני. אני תמיד, לא יודעת, חשבתי זה כבר לא רמז, בואי תגידי להם כאילו דוך, וזהו. לא, אבל בוודאי אנחנו מסכימים שאתה יותר צעיר ממני. כן. אני נותנת לך מתנת יום הולדת, מנוי לדיור מוגן, עידו. סליחה? היום הזה לא מתחיל טוב. בואו נחזור לעדות של רייבי. באמת, אני מסכימה לגמרי עם עידו, זה... לא. כן, מתחילים בעלבונות, זה לא ייגמר טוב. כן, אני מעדיף להחליף נושא, בואו נחזור לעדות. לשם כך נתכנס. אוקיי, אז אנחנו מבינים כבר לא רוצה לחכות לצהריים. יאללה, בואו נתקדם. השוטרת שלנו... אני מאוד רוצה שנעבור נושא. יאללה, תנו לי להתקדם. השוטרת שלנו, ריבין, היא לא זוכרת מי היו מעליה, מי היה ראש המפלג, היא לא זוכרת באיזה תיקים היא עסקה, היא גם לא זוכרת מי היו עצורים, אלוביץ', פילבר, חפץ, שכל ילד בן 8 במדינה ידע שהם עצורים, היא לא ידעה, והיא אומרת שהיא רק ידעה שזה קשור לראש הממשלה, לא יותר מזה. ידעתי שיש תיק ועצורים, אבל לא יותר מזה, אצלנו כשזה לא שייך אלייך, את לא מתערבת. שאלה, לא הלכת לישיבות צוות שקשורות לתיק הזה? תשובה, לא. שאלה, יכול להיות שכן? תשובה, לא. שאלה, למיטב זיכרונך, לא עשית שום דבר שקשור לתיק 4000? תשובה, כן, למיטב זיכרוני. שאלה, בחקירות אחרות שקשורות לתיק, היית בחדר צפייה? תשובה, לא זכור לי. שאלה, בואי ננסה לשחזר, מי פנה אלייך מהחוקרים באותו בוקר, לא יום לפני? תשובה, אני הייתי פנויה, אמרו לי חסר לנו פה וזה, כאילו היא אומרת היה חסר חוקר, אמרו בואי תיכנסי תמלאי את החוקר. לא, אבל באמת, אבל למה צריך למלא? יש איזה תקן כאילו? זאת אומרת, אומרים לא, אי אפשר לעשות עד קוורום. כאילו... שאלה, איזה פרטים נתנו לך? צו איסור פרסום חל על שמות כאלה? אם טיב הקשר חסוי, טיב הקשר. רק שימי לב שאנחנו בדלתיים פתוחות. זאת אומרת, אל תגידי מה זה נקרא מקורבת. זה אני אומרת. אני אומרת את זה, זה לא בפרוטוקול, סליחה, אני לא רוצה לבטל. תקרן אותי. כן, היא אומרת, לא, מה שמילשטיין אומרת לה, אם טיב הקשר חסוי, רק שימי לב שאנחנו בדלתיים פתוחות, כלומר, אל תגידי, אל תתני מידע, קודם אנסה לרענן את הזיכרון. אציע לך שמות, אולי זה יזכיר. ראש היחידה, ראש המפלג שטיפל בתיק, יורם נעמן, הקצין ניר שוורץ, לא יורם נעמן פנה אלייך? היא משיבה, לא. שאלה, ניר שוורץ היה איתך בחקירה, אני רק מזכירה. ריבין משיבה, לא זוכרת. יו. שאלה, איזה פרטים את יודעת מהחקירה? תשובה, אמרת שזה חסוי. תירוש אומרת, אפשר לסגור דלתיים אם זה חסוי. טוב, מילשטיין שואלת אותה, מה אמרו לך? ריבין, אמרו לי שהוא נמצא אצלהם הרבה בבית, ניר חפץ. אצלהם זה אצלם בעברית. כתוב לי אצלהם, ככה היא מדברת, אני לא הולכת לתקן לה את העברית. נכון, אנחנו חייבים להישאר נאמנים למקור. בדיוק, אצלהם אז אני מניחה שהיא מתכוונת למשפחת נתניהו, כי הוא היה הדובר של המשפחה כמובן. שאלה, ידעת מי זה באותה תקופה? ידעתי אחד הנחקרים. אוקיי.
כן, אז היא משיבה, ידעתי שהוא אחד הנחקרים, אמרו לי שהוא אצלם בבית. מה היא יודעת אם הוא מספר להם דברים? מה היא יודעת? ההיא שחוקרים אותה עכשיו, מה היא יודעת אם הוא, ניר, מספר לה דברים? לא, מה אבל זה מנסים לחקור אותה, דברים, הרי הוא אצלם. אוקיי, אותה מקורבת, מה היא יודעת אם הוא מספר להם דברים? טוב, בקיצור, זה לא כל כך ברור, אבל זה לא משנה. ואז השאלה הבאה, תוך כדי החקירה, לא היו שאלות מוכנות מראש? תשובה. כן. הייתה מצוקת חוקרים, אוקיי, זה התזה שהיא תלך עכשיו איתה, הייתה מצוקת חוקרים, אמרו לי, רק לבוא, תהיי בקשר, תשאלי מה היא יודעת. זאת אומרת, אז היא חקרה את המקורבת. כן. היא הייתה החוקרת של המקורבת, מזה אנחנו מבינים. מה, זה חייב להיות אישה כאילו? תגיד אתה. סליחה. ניר שוורץ זה שם של אישה? כאילו לא. הגענו כבר לשלב הזה בפרוגרס שניר. לא. אבל ביחד. כאילו אנחנו עוד מעט במשה? הם היו ביחד, כנראה שגם טליה ריבין וניר שוורץ ביחד חקרו את המקורבת, והיא אומרת, הייתה מצוקת חוקרים, אמרו לי רק לבוא, תהיי בקשר, תשאלי מה היא יודעת. אני זוכרת שאמרו לי, אני לא זוכרת מי אמר לי. שאלה, את זוכרת איך ניר שוורץ נראה? תשובה, אני זוכרת את השם, אני לא זוכרת איך הוא נראה. שאלה, הוא סיפר שהוא זה שישב ותדרך אותך. תשובה, אף אחד לא ישב, זה היה בעמידה במסדרון, בחדרי לא, החקירה. אמיתי, כאילו. זה כמו קטע של קישון, הרכבת מפה לפה נוסעת, לא, אבל היא בכלל לא עוברת דרך שם, אין שם בכלל מנהרה בדרך. כן, זה היה בעמידה, זה היה כל הפואנטה. אף אחד לא ישב, זה היה בעמידה. את פספסת את הקטע על זה שחקרו את ניר חפץ בממד, זה קטע שאם פספסת את חייבת להשאיר אותו. אבל כן. אז עכשיו הוא קרוב לחדר עישון, אבל הוא לא מעשן. זה לא קרוב, כאילו מעשנים בו. מעשנים בממד, ואחר כך הוא אמר, אז בגלל שזה קרוב לשירותים, אמרו לו, אבל זה פחות קרוב לשירותים מאשר חדר חקירה. אז מביאים אדם למקום שמעשנים בו, אף על פי שהוא עצמו לא מעשן, ואני יכולה להגיד לך שאדם שלא מעשן, שמביאים אותו לחדר שמעשנים בו, זה וואחד סבל. כן. טוב, אז היא אומרת שלא ישבו ותדרכו אותה, אבל היא אומרת זה היה בעמידה במסדרון חדרי החקירה, קראו לי לשם. שאלה, זה כבר היה כמה דקות לפני שנכנסת, שיחה של כמה דקות, אז היא משיבה שניות. טוב, שואלים, אוקיי, מילשטיין שואלת, אמרו לך אם היא חשודה במשהו, היא עשתה משהו וכו'? רק שנייה. עידו, אני מבקשת לך רק לבדוק בשבילנו, אם מילשטיין זאת שחוקרת אותה כל הזמן, או שזה חדד. בסדר? כי קודם מילשטיין התחילה. כן? כן. אני מקווה שזה נכון גם בהמשך. תנסה לבדוק לי את זה שאני לא סתם אגיד. טוב, שאלה. אמרו לך אם היא חשודה במשהו, היא עשתה משהו וכו'? אז התשובה שלה, היא לא הייתה חשודה, ופה אני חייבת להגיד לכם, באיזו עילה עצרו אותה? עצרו אותה בעילה של הלבנת הון. כן. זה מומצא לחלוטין, לא היה שום עניין של הלבנת הון, אבל זה זאת הייתה העילה הכתובה. בוא נשאל את זה אחרת. על מה חוקרים מישהו שלא חשוד בכלום? אם הוא ישן בממד? כן. כאילו, אנחנו רוצים לחקור אותך, אז צריך להזהיר אותו, נכון? זה חקירה בהזהרה, כאילו, זאת אומרת, אתה חשוד במשהו שככה וככה וככה. כאילו, מה זה חקירה של אדם שהוא לא חשוד? אז מה, היא עדה? אז זאת לא חקירה, זה גביית עדות, נכון? אפשר להתבלבל במילים, בסדר, אנחנו תמיד יודעים שיש את העניין הזה, אבל בעצם, מה הסיפור? זאת אומרת, חקרתם פה עדה, כאילו זה הסיפור, ואנחנו יודעים שזה גם לא נכון. כן. לא מגיעים לעד ב6 בבוקר הביתה, ולא נותנים לו לסגור את הדלת להתלבש. זהו, בוא, למי שלא מכיר את הפרקים הקודמים, בואו רק נגיד באמת, שעצרו אותה בברוטליות,
נכנסו אליה הביתה ב6 בבוקר, העירו אותה, היא הייתה בפיג'מה, אמרו לה שהיא עצורה לחקירה, אמרו לה להתלבש, היא רצתה לסגור את הדלת של חדר השינה להתלבש, אז עצרו עליה לסגור את הדלת, גברים עמדו והביטו בה כשהיא מתלבשת, שזאת הטרדה מינית, ולקחו אותה לחקירה. זהו, פשוט אישה חפה מפשע. אני רק רוצה להגיד לכם שבתחתית המסך שמתי לכם בנר, שבו יש מספר טלפון, שזה הביט שלנו, אם תרצו לתמוך בנו כספית אנחנו מאוד מאוד נודה לכם, וגם אם תוכל לשים את הקוד שקוראים לו QR קוד, אם אני לא טועה, אז עידו ישים לכם גם אפשרות לסרוק את זה ואז גם כן לתמוך בנו. את לא צריכה לפחד מלשים את ה-QR קוד, אין בזה רוורס. אבל איפה הוא? אני צריכה לדעת איפה שמת אותו פה בווידג'טס. בבלגן פה באולפן. בווידג'טס. בווידג'טס? כן. אגב, אני מציעה שתעמידו את העניין חדש בערוץ המשפט, כי כשזה נושא, אני לא יודעת אם כל אחד יכול לתפוס את המספר. אם היינו יכולים להעמיד את זה, זה היה עומד עכשיו. האמת היא שרגע, אני אחפש בנר במקום זה. טוב, אז בואו אני אקריא את זה פעם אחת, זה 054-633-9032. זהו, זאת האפשרות לתמוך בנו כספית, אתם יכולים גם דרך הממשק של היוטיוב, וזהו, אז בואו נמשיך. טוב, אז שוב, אז עצרו את אותה מקורבת שאין לנקוב בשמה, ומילשטיין שואלת, אמרו לך אם היא חשודה במשהו, היא עשתה משהו וכו'. ריבין משיבה, היא לא הייתה חשודה. שאלה, ידעת שהיא הגיעה, שהגיעו אליה כמה בלשים בבוקר, שהיה צו חיפוש בעניינה? ריבין משיבה, לא. שאלה, אנסה לרענן את זיכרונך, תפסו אצלה מחשב נייד, ושאלת אותה שאלות, תשובה, כן, היה משהו עם מחשב, זה מה שאני זוכרת. אני מנסה להבין, כאילו, אמרו לה, בואי תצטרפי, היא לא יודעת מי זאת, מה היא חושבת, כאילו, מי, נגד מה, זה ראש הממשלה. תגיד, את מכירה את ראש הממשלה? כן. אוקיי, איך ממשיכים מפה? בדיוק, והיא אומרת שתדרכו אותה כמה שניות במסדרון. מישהו שזוכר את שמו, היא לא יודעת איך הוא נראה, כי היא רק 4 שנים עובדת איתו. כן, נכון, ניר שוורץ. ואיך היא תדע איזה שאלות לשאול אותה? על מי היא חושבת שהיא עובדת עכשיו? על מי? על גליקמן. טוב. מה זאת אומרת? מילשטיין אומרת, אנסה לרענן את זיכרונך, תפסו אצלה מחשב נייד ושאלת אותו שאלות. תשובה, כן, היה משהו עם מחשב, זה מה שאני זוכרת. שאלה, לא בדקתי אם יש צו חיפוש, צו חיפוש למחשב? תשובה, לא, כי כשאומרים לך להיכנס לחקירה, קצין אומר לך, אז את לא, קצין אומר לך, אז את לא שואלת שאלות. מילשטיין אומרת, בתיקים רגישים מהסוג הזה, ואז יש צחוק בחדר, אני חושבת שזאת התשובה שלה. היא אומרת את זה לדעתי, בתיקים רגישים מהסוג הזה, ואז הקהל צוחק, כי איך היא יודעת שזה תיק רגיש? היא לא יודעת כלום. אם תפסו אותה במסדרון, אמרו לה להיכנס, פתאום זה נהיה תיק רגיש. כן. טוב, צוחקים באולם. שאלה, בתיקים רגישים, איך מתכוננים לחקירה כשאת נכנסת אליה? שאלות עם הקצין? תשובה, אם זה משהו פשוט אז לא, אין לי מה לאשר מראש. קצין אומר לי, אני נכנסת, אין לי מה לאשר. שאלה, את מכינה סט של שאלות, הוא מראה לו, אלה השאלות, והוא מאשר כן או לא? לא? תשובה, לא. ואז היא אומרת במהלך החקירה משהו כזה, אבל היא מדברת מאוד חלש, והשופטת אומרת לה, תתקרבי למיקרופון. עורכת הדין מילשטיין אומרת, רק תזכרי שזה מוקלט. אחרי ששאלת 20 שאלות, לא שאלת אם זה מספיק, סיימת את החקירה והלכת, היא משיבה, כן, ככה זה חקירה, כל שכן אם זה עדות. מילשטיין אומרת, אני אומרת לך שזה לא ככה. תראי מה היא שואלת אותה. ריבין שואלת את מילשטיין, את חוקרת? מילשטיין אומרת, לא, אבל, ואז ריבין אומרת, את חוקרת? אם יש עניין, אז כן, אבל פה זה לא היה ככה.
כאילו אומרת לה, את הרי לא חוקרת, מה את מתערבת לי? אני יודעת איך חוקרים, אני חוקרת. מילשטיין, אף אחד לא אמר לך אחרי זה? ריבין אומרת, אחרי זה משהו אחר. מילשטיין, אחרי שסיימת את החקירה, לא הצגת את זה לאותו קצין, ואמרת, אלה השאלות והתשובות, יש משהו נוסף שאני צריכה להשלים? ריבין משיבה, יכול להיות, לפעמים זה קורה, לפעמים לא. מילשטיין, אמרו לך מה טיב הקשר שיודעים לפני, כלומר טיב הקשר בין המקורבת לניר חפץ? ריבין משיבה, אף פעם לא יודעים לפני, אמרו יש חשד כזה. אוקיי, עורכת הדין תירוש מבקשת לסגור דלתיים להמשך הדיון. אוקיי? כי מתקרבים יותר מדי לטיב הקשר כנראה, והשופטת אומרת, בשלב הזה אומרת לכל הנוכחים שהם שעוברים לדיון בדלתיים סגורות. אז באמת עברו לדיון בדלתיים סגורות, לצערנו הרב. בסדר, לפחות בזמן הצפירה לא יחשבו שאנחנו מעכבים את הפרוטוקול. נכון, אז זה היה לפני כחצי שעה, קצת פחות. טוב. לגבי השאלת תשובה, כבר פתרתי את זה, רק רציתי להודיע לך. כן, תודה, אתה צודק. למה מישהו כתב שוט? ש"ו, ראשי תיבות? לא, מישהו לא כתב. טוב. בסדר, אז בואו נעשה סיכום ביניים. כן. הנה, מה שסיגל... אני לא זוכרת אבל. היא לא זוכרת. את לא זוכרת גם? בדיוק. איך אני יכולה לזכור? זה היה לפני כמה זמן, מתי זה התחיל? 9:30, 9:15? הדיון התחיל בסביבות 9, כן, היה, הספיקו לחקור את כל מה שאני זוכרת, אני לא זוכרת. כן. לא, אז את יכולה להעיד. אם את לא זוכרת, אבל אף אחד לא קרא לי לחקור. אני יכולה לחקור. אבל איך תדעי מה לחקור? לא, אני לא צריכה לדעת. אמרו לי, בואי תצטרפי, כאילו חסר לנו למניין חוקרת. לא, נשאר לנו תה על השולחן, כוס מיותמת, אי אפשר ככה. תשמעו, אנחנו צוחקים, אבל זה איזה חרפה שכך מתנהל תיק נגד ראש הממשלה, איזה אנשים מגיעים לחקור את הסביבה שלו ואותו. אנחנו רואים את ההתנהגות שלהם, זה פשוט, זה התנהגות נלוזה, מותר להגיד את זה? תראי, לא, הביטוי הנכון הוא זאת תרבות ארגונית, כשהמילה תרבות היא אולי במרכאות. תשמעו, אני כבר בשנים האחרונות, אני זוכרת שישבתי באולם כשהעידה דנה נויפלד, היועצת המשפטית של משרד התקשורת, ואני לא האמנתי איך היא עומדת, ואומרת, לא זוכרת, לא יודעת, לא זוכרת, לא יודעת, לא זוכרת, לא יודעת. אני התביישתי בשבילה, זה פשוט עדות מבישה. זה הקטע שהיא אמרה שהיא לא יודעת שום דבר על רגולציה של תקשורת, שהיא לא מתמצאת ברגולציה של תקשורת, היועצת המשפטית למשרד התקשורת. כן, נכון. היא אישה כדבר בכל ענייני הסדרה של תקשורת. בדיוק, אבל מעבר לזה, מה שאני רוצה לומר זה שהטקטיקה הזאת, של להגיד כל כך הרבה פעמים לא זוכרת, לא יודעת, לא זוכרת, לא יודעת, אנחנו רואים את זה עובר כחוט השני, לאורך המון עדויות של חוקרי משטרה, שלא זוכרים ולא יודעים, מקבלים אמנזיה קשה מאוד כשהם עולים על דוכן העדים, וזה ברור שיש פה יד מכוונת, זה לא נשמע קונספירטיבי, נכון? כולם עונים אותו דבר, הם לומדים אחד מהשני, או שהם מקבלים איזה תדרוך, ככה טענו, איזה בושה וחרפה שככה עונים על דוכן העדים, לא? לא, אני חושב שהיא קובעת שיא חדש, את יודעת, היא מתעלה על יורם נעמן. נכון. או לא, אני חושבת שהם ראש בראש. הם ראש בראש, תקשיב, כי זה שהוא אמר, שהוא היה שם כי זימנו אותו, אני לא יודעת, בעיניי זה היה שיא השיאים,
ששאלו לא, אותו מה היה, ביקשו ממנו, ביקשו, המפקד ביקש, אז כאילו, אתה יודעת, לא אכפת לו. למה המפקד ביקש ממנו להיות שם? כי הוא היה שם. כי הוא היה שם, זהו, ואני אגיד לך למה זה יותר חמור אפילו, כי היא, בוא נקרא לה שוטרת זוטרה, והוא בכל זאת ראש הצוות, ושהוא יגיד שהוא סתם היה שם כי קראו לו, מה זה הבושה הזאת? היו חסרים חוקרים באותו יום, אז אמרו לה, בואי תצטרפי. בואי תצטרפי, כאילו, את יודעת. לא, זה לא יאמן. וכשמילשטיין שואלת אותה, מה, את קיבלת תדרוך במסדרון כמה דקות, אז היא עונה לה, לא, שניות. אם ישבו איתך כמה דקות, לא, זה היה בעמידה. כמה בעמידה שניות. במסדרון, כמה שניות. לא, היא אמרה, הוא ישב ותדרך אותך, אז היא אמרה, אף אחד לא ישב, זה היה בעמידה. טוב, אנחנו צריכים לעשות תחרות. עידו, יש לי סקר, תעשה סקר מי העד הכי מביש. מביך. מביך כאילו, או מביש? אם אני אכניס עכשיו 4 אפשרויות, זה כאילו אני לא, לא, ממקד לא, את לא הלב, יכול. אני אומר את יש תשובה דעתי. יותר ארוכה. טוב, שלא תהיה עילה לתביעה. לא, זה מה... באמת. בואו נגיד מילה על כך, על הזכייה של דוקטור גדי טאוב, בתביעת ההשתקה שטבע אותו רונן ברגמן. האמת, אני לא האמנתי שיעשה פה דין צדק, זה מאוד משמח. אתם יודעים את זה שהוא זכה? נכון, אנחנו גם נזכור את פסק הדין הזה, אנחנו נעשה אייטם על זה. יש שם כמה נקודות מעניינות, נאמר רק שברגמן אומר שהוא יערער על פסק הדין, וכאילתו הוא שגוי וזה, והוא כאילו, סך הכל כאילו מספר שהוא מבסוט מפסק הדין הזה, כי זה יעזור לו בתביעות אחרות, וכל מיני דברים, אנחנו נזכור את פסק הדין החשוב הזה. אבל הנה, תראה, רק עשינו ספיישל תביעות דיבה, תביעות השתקה, וכבר מתחילות להשתתק תביעות ההשתקה. אגב, מחר יש לנו יום חשוב, אבל אני לא אהיה בו. כן, אני מהסיבה. אהיה בתביעת השתקה אחרת של ישראל זיו, רפא השכל, שלא תבע אותי על רפיון שכלו, אלא על משהו אחר, אבל אנחנו... פשוט בא לך עוד תביעה ממנו, אני מבינה. מה, רפא שכל? כן. לא, זה לא דיבה דרך אגב, אם אני אומרת שמישהו אידיוט, זה לא תביעת דיבה, אין מזה תביעת דיבה. אני אגיד לך במה הם נתלים. הוא חטף. מה הוא טוען? הוא טוען שרפא שכל... אוקיי, נבנו.
איפה היינו? היינו אצל טליה ריבין, שהיא לא קשורה לתיק 4000 בכלל, והיא לא יודעה על מה התיק, והיא לא יודעה זה. פשוט אמרו לה, בואי תצטרפי, כי חסרים חוקרים. עכשיו אני אומר, כאילו, יש תקן כמה חוקרים צריכים להיות? אני לא מכיר כזה דבר. זה כל כך מופרך, כאילו, זאת אומרת, זה הולך ונהיה מטומטם מרגע לרגע, התירוצים שלהם. זה יותר מטומטם ממעשנים במעמד. זה כאילו, לא, זה יותר מטומטם ממעשנים במעמד. אני אגיד לך משהו על זה. אחת הטקטיקות שלהם להטיל אימה ולהלחיץ את הנחקרים, הייתה ריבוי חוקרים בחדר, שהבנתי שזה גם טקטיקה פסולה. כלומר, אפילו אני זוכרת שצפיתי בסרטון שחקרו את פילבר 4 חוקרים, 2 מולו, 1 בצד שלו ועוד 1 מעליו, מדבר לו לתוך האוזן וכמעט יורק עליו רוק כשהוא צועק עליו. והם עשו את זה להרבה נחקרים, גם שאול אלוביץ' עבר את זה, כלומר באמת כנראה היה להם מחסור בחוקרים, אולי היו רק 3 בחדר והיו צריכים עוד 1 להוסיף כדי עוד יותר להלחיץ את העדה המסכנה, את הנחקרת המסכנה, זאת הייתה טקטיקה. תשמעי, זה לא רק ריבוי חוקרים, הם עושים עוד משהו. הם רוצים שאתה תהפוך לעד מדינה, ואז, אבל להם אסור להציע את זה כאילו. לא משנה שהם מודים שזה מה שהם עשו בסופו של דבר. קחי לדוגמה את אורי קאנר, או קאנר. אז הוא אומר, מה פתאום, אנחנו לא מציעים את זה, אבל אורי קאנר הודע שמה שהוא ניסה לעשות זה להפוך לעד מדינה, שבעצם הוא מציע להם להיות עדי מדינה, שנזכיר, זה לא אסור, זה פשוט פוסל את כל מה שהוא אמר, אם הוא בסוף לא יהיה עד מדינה. זאת אומרת, מבינה? כאילו, אם בסוף האיש לא יצליח, הם לא יכולו להשתמש בכל מה שהוא אמר בדרך, כי הם בעצם מפתים אותו להפוך לעד מדינה. פה הם לא רק מפתים, הם גם מפתים, הם גם נותנים מקל וגם גזר. כאילו, הם ממש סוגרים את כל הפינות. שאם לא תסכים, אז זה לא שכאילו לא תהיה לך הקלה בזה שלך, אלא שאנחנו נעשה לך יותר רע, אנחנו נענה אותך, אנחנו נחזיק אותך במעצר, אנחנו נעשה ככה, אנחנו נהרוס לך את המשפחה, נפרק לך את המשפחה. והם עושים עוד משהו, ואורי קאנר הסביר שזה ככה בלהב, שהם מדברים, ואז פתאום נכנס חוקר אחר, לא יודעים מי זה, לא יודעים מה זה, לא בטוח שהוא מאותה יחידה, ואומר, תשמע, אתה חייב להפוך לעד מדינה, כאילו אתה זה וזה וזה, והוא הולך. ולא יודעים מי זה, וזה לא מתועד, וזה לא חלק מהחקירה, וזה לא שום דבר. הוא אומר, כן, זה קורה בלהב שנכנסים אנשים פתאום לחקירה, מיחידות אחרות גם. כאילו זה מין מקום כזה שהוא באיזה מציאות אחרת, זה מתנהל כל ה... זה צודק, המילים במציאות אחרת, הם זורקים אותם לעולם נורא והיום, של איומים וצרחות ועינויי גוף ונפש, והם פשוט, הם נמצאים באיזה מין, בסרט רע, זה משבש לחלוטין את הכל, את התפיסת זמן, את היכולת לחשוב בהיגיון, ושלא לדבר על כל השתלת הזיכרונות כוזבים, שמנסים לבלבל אותם עם מידע לא נכון, פשוט נורא והיום הדברים האלה. תשמעי, אני רואה את זה כל הזמן כאילו כמו, את הדברים האלה, אני רואה אותם כמו מין כזה סרט, יש סרט, ויש חיה במעבדה, והם עושים עליהם ניסויים, כאילו הם אומרים, אז בוא נעשה לו ככה, בוא נגיד לו ככה, בוא זה. עכשיו, אם אתם רוצים לגרום לו למעוד ולומר את האמת, זה דבר אחד. אני יכול לקבל את זה עד איזשהו גבול. אבל פה זה משהו אחר. האנשים אומרים, אין מה, תנערו אותי, אין מה להוציא ממני, זה לא קרה. אז הם אומרים, לא, חכה, אנחנו נכאיב לך עוד, אנחנו נעשה לך עוד, עד שתודה שאתה שפן. או שואל, לא זוכר איך זה, או דוב. פרופסור, יש איזו בדיחה שאת רוצה לספר עכשיו? יש, בטח שיש. אוקיי. אבל אתה מיוט. תצאי ממיוט. כי אנחנו יודעים מה הבדיחה, אבל אנחנו לא שומעים אותה. והשב"כ נשלחים לצוד אריה,
והקג"ב חוזר אחרי יומיים, ה-FBI אני חושבת חוזר אחרי 3 ימים, כל אחד עם אריה, והשב"כ חוזר אחרי שבועיים עם שפן, אומרים מה זה, אז הוא אומר, טוב, לקח לנו זמן עד שהוא הודע שהוא אריה. עכשיו, זה מחזיר אותנו לבעיה מרכזית, שאני כל פעם כותבת עליה מחדש. אני רוצה לנחש. אני מחפש עניין ההודעות, אבל אני אעצור פה. עניין ההודעות בדין הישראלי זאת בושה וחרפה. הכבוד שנותנים להודעות שבעצם אומר למשטרה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לשבור את הנאשם, אתם לא צריכים לחפש ראיות וכן הלאה. איך אמר, אני חושבת שזה היה אורי כאן, אחד החוקרים אמר באחד דיונים, מה זה חשוב הראיות והכל? יש לנו ההודעה שלו, זה העיקר. עכשיו זה לא יכול להיות, זה לא תקין בשום מדינה, כלומר מה זה הודעה, אנחנו יודעים איך מוציאים הודעות, לא מאוד, אבל מה שאמרת קודם, אני שואלת את עצמי פתאום, כי בזמן האחרון ככה חזרתי לכתבי קפקא, אם חלק מההכשרה להיות חוקר זה לקרוא באדיקות את קפקא, וללמוד איך ראוי להתנהל במרכאות. בדיוק אמרתי, בשידור הקודם אמרתי לצופים, רוצו לקרוא את המשפט של קפקא, זה כל הזמן עושה לי פלשבקים למשפט של קפקא, ואני זוכרת שקראתי את הספר הזה לפני המון שנים, וזה באמת היה נראה לי, אמרתי וואי איזה יצירת מופת, איך בן אדם מצליח להמציא כאלה דברים הזויים, מין מציאות כל כך הזויה, ורקתי דווקא את יודעת, כי זה היה נראה לי עולם אחר, עולם בדיוני, והדברים שאנחנו רואים במשפט האלפים, הם עולים על המשפט של קפקא. המציאות תמיד עולה על כל דמיון, זה בשורה התחתונה מה שמתברר, אבל זו בושה וחרפה שישראל שהיא מדינה דמוקרטית, כך זה מתנהל, אוי ואבוי לנו, וזה משפט ראש הממשלה, תחשבו מה קורה בתיקים אחרים, שאדם אין לו עורך דין, שיפתח את כל הדברים האלה וכן הלאה, וזה מחזיר אותנו לאחוזי הרשעות אצלנו, ועסקאות הטיעון ההזויות וכן הלאה וכן הלאה, מה זה? אני רוצה להגיד לכם שהקימו ועדה, קודם כל, מי שמהצופים שלנו ידע איך נקראת בדין הישראלי הודעת נאשם. הודיה. נכון, אומרים הודיה, אבל אם כאילו, את יודעת, לא רציתי להיכנס לסיפור. תודה לאל. כן, של הודיה, שזו הודעה וכאילו כל זה, אבל זה נקרא בדיני הראיות בישראל, ההודעה, שהיא כאילו לא קשורה בשום דבר, נקראת מלכת הראיות. כן. מלכה. מה זה, זה הודעה של עד מדינה? לא, של נאשם. נאשם אומר נכון, כן, זה היה ככה. הייתה פגישת הנחיה, זה נקרא מלכת הראיות. נו. זה כאילו... שזה אומר שאת לא צריכה לחפש ראיות נוספות, היא המלכה, היא השולטת. כלומר, כשאני עוד למדתי משפטים, היה צריך דבר מה נוסף. אחר כך הדבר מה נוסף נהיה קל כנוצה. מה זה הדבר הזה? זה כבר מכבסת מילים. הוא הודע, אז גמרנו. כלומר, זה שמעולם גופה לא נמצא, הרי היה לנו גם קייס אחד, נראה לי שהמת הגיע לבית המשפט, ברגע מסוים, כן, הוא קם לתחייה, אז כבר, כן, אחרי שכבר הודו ברצח שלו. נדמה לי שהיה לנו דבר כזה, צריך לבדוק את זה. אז קודם כל, גם בישראל אומרים, גם כשיש הודעה או הודיה, צריך להגיד הודיה, בסדר? אבל אנשים יתחילו לתקן עכשיו שזה הודעה, ואז אני אגיד להם, לא, כאילו זה הודיה. בסדר, כאילו כשמודים במשהו, בסדר? לא, הודעה זה בסדר, כי הודיה זה באמת נשמע איזה יופי, אנחנו מודים לטוב. לי זה נשמע כמו סוג של תרנגולת. הודיה. הודיה? נכון? הנקבה של תרנגולת. לא, יש היום הרבה נערות שנקראות הודיה, מה איתך? תעזוב. לא, זה אחר, הודיה מלשון הודו, כאילו. אבל לא משנה, לא חשוב עכשיו. אני ידעתי שאסור להתקע על זה, בואו נתקדם, בסדר? בואו נחצה את זה, ונקרא לזה הודעה. אז בית המשפט צריך, מחויב על פי דין, לבדוק עם ההודעה של נאשם, אם היא מתחברת לעוד דברים, מתחברת למעטפת של הראיות האחרות, אם זה משתלב בעוד דברים, אם יש חיזוק, אם יש סיוע, יש תוספת ראייתית, מה שנקרא,
וכמו שהפרופסור אומרת, עשו דבר מה נוסף. אז דבר מה נוסף זה באמת זה כאילו משהו כזה, דבר מה נוסף. מה נוסף? נוסף על הסף. אבל זה, בעיקרון זה צריך להיות, בית המשפט אסור להסתפק בעצם ההודעה. הוא צריך לראות שזה, יש משהו שמחזק את זה, יש משהו שזה משתלב במה שנקרא המארג הראייתי, שזה לא פתאום עכשיו הוא אומר, כן, זה לארי אליסון. אני זוכר, דיברתי איתו, איך אני יודע שזה הוא? איך אני יודע שזה הוא? איך אני מזהה אותו? לא הייתי מזהה כל אחד, אבל הוא יש לו תווי פנים חדים, חדים כאלה, יש לו תווי פנים חדים. ואז מסתבר שהוא לא היה בארץ בכלל באותו זמן, שפילבר התרשם מתווי הפנים החדים שלו, כי הוא רוצה לרצות אותם. שהתשתשו בינתיים. כן, ואז, תראו, בעיקר מתי זה אמור להתעורר, שנאשם חוזר בו מהודעה, בסדר? למשל, הוא במשטרה הודה, ובבית המשפט הוא אמר, זה היה בלחץ, זה היה ככה, אני טעיתי, אני זה, כלומר, בגדול זה לא הודיתי מרצוני החופשי. בואו נסגור את זה תחת הכותרת הזו. אז, ואז בית המשפט בוודאי שצריך להתמודד עם זה, בדרך כלל זה גם אמור להפוך למשפט זוטה. עכשיו, תיקחו את העדויות של חפץ ושל פילבר, נכון שהם לא נאשמים, אבל, זאת אומרת, העדויות שלהם היו צריכות להיפסל ב-20 דקות הראשונות. היו צריכות להיפסל. זאת אומרת, אם הם היו נאשמים, אז היו פותחים פה משפט זוטה בוודאי. מה זה משפט זוטה? זה היה הופך להיות המשפט. הזוטה זה היה האישום נגדם. שעד היום אני לא הבנתי, כאילו, ניר חפץ, אם מישהו יסביר לי במה הוא בדיוק על איזה עבירה בדיוק ויתרו לו, המליץ לו אלי זוהר, הידוע בכינויו גם אלי זוהר, אמר לו, תשמע, השוחד, שמוחד זה שטויות, כאילו תיווך לשוחד וזה, עזוב, זה שטויות, אין לך מה להתעסק עם זה, אבל על המחיקת אס-אמסים זה שיבוש ראיות, ועל זה שווה לך להיות עד מדינה. עד מדינה במה? זאת אומרת, מה הוא עשה? נגיד שהוא שיבש ראיות, ראיות למה? ראיות למה? הוא שיבש. עכשיו, אם כבר המחיקות של חפץ, אנחנו יודעים את זה, זה עולה מכל העדויות שהן בכלל לא קשורות לעניין הזה, הן קשורות לעניינים שבין חפץ ואלוביצ'ים. נו, אז מה אתה אומר, עידו? על מה ויתרו לניר חפץ? מה אתה אומר? כאילו אמרו לו, כאילו לא פירקו לו את המשפחה. לא, זה לא. כן, פירקו לו. לא, זה לא מה שקרה, כאילו. זאת אומרת, ההסכם הזה הופר באיזושהי אתה מאמין שהוא חתם על הסכם עד מדינה, מתוך מחשבה שאם הוא יחתום לא יפרקו לו את המשפחה? אני אגיד לך משהו. ניר חפץ רזה בתוך השבועיים, משהו כזה, שהוא היה, 20 יום האלה, הוא רזה 4 קילו. הוא היה עקוץ על ידי פשפשים, כולו, ולא נתנו לו שום טיפול וזה. מתי התחילו לתת לו טיפולים? אחרי שהוא כבר החליף עורך דין וכל זה, ואז פתאום התחילו לרדת ממנו, לא נתנו לו לישון. טרטרו אותו בין בתי המעצר, כאילו, כל פעם. החליפו לו כל פעם, הוא היה, התיק שאיתו הוא הגיע למעצר הראשון, כבר עבר מחזור, הוא עכשיו עציץ, כבר בסין מחזרו אותו, כשהוא בתוך המעצר. הוא מוטרף, הם משחקים לו בראש עם אותה, מי שזוכר, הכתבה של איילה חסון, שלא ידעה בעצם, היא הייתה, נקרא לזה סוכן משוטה, על אותו סיפור בבה"ד 1, שמישהו ניווט איתו, דרסה אותו רכבת, מכירים את זה, והם אמרו לו עם הרכבות וזה, והם מאיימים לו על המשפחה, ועכשיו יש ציפור המקורבת, והם אומרים לו, אנחנו נפרק לך את המשפחה, ומביאים אותו למעצר, שמים אותו עם אוכלי גולגלות, מחבלים למיניהם, שצועקים, כאילו, ומראים להם אותו בטלוויזיה, כן? שהוא עם אבו יאיר, והם רוצים לטרוף אותו כאילו קניבלים שם, אוכלי גולגלות עליו, והוא רעב, והוא עייף. הוא החביא אוכל בנעליים. כן, ואני יכול להוסיף, ויש שם עוד דברים.
מי שחושב שזה מעט כדי שבן אדם יודע במה שאתם רוצים, הוא גם לא בעצם מודה בשום דבר, צריך לומר את זה. ניר חפץ לא הודה בשום דבר, כי לא היה שום דבר. לא היה לו במה להודות. הוא נוגע בנקודות שהם דרשו ממנו להכניס, אבל הוא סותר אותם בעצם בעדות שלו. אז מי שחושב שזה מעט מדי, שהוא כן היה עומד בתנאים האלה, בואו, כאילו, הוא לא היה במשהו שדומה, והוא לא ראה איך זה נראה, ואתה כזה קטן, כאילו, אתה כזה קטן. כל האוריקנרים האלה הם כאלה גדולים, והם מלגלגים עליך, על אלוביץ', שהוא מיליארדר, הם מלגלגים עליו שהם יהפכו אותו לשומר בסופר עם המגנומטר, ואוריקנר, או קנר, עושה חיקויים, שכאילו לפתוח ציק, והם נקראים מצחוק, וכאילו איזה צחוק. פולינה נקראה מצחוק. כן, פולינה, היא אמרה לו, אני חסמתי אותו בגופי מלהביא מגנומטר, כאילו, וזה, הם יורדים עליו, ואורי קאנר, החלאה, הוא נפגע, שאומרים אורי קאנר או קאנר, זה נראה לו לא בסדר. כן. הילדים שלו שומעים על זה. הילדים שלו אומרים להם, אתה קאנר או קאנר? יואו, אתה יודע מה אתה עשית לילדים של אלוביץ'? ולאלוביץ' ולאשתו? טוב, אני רוצה רגע לענות... באכזריות. רוני יושע, חבר שלנו, שואל, הוא לא מצליח לקרוא את מספר הטלפון שרץ מהר בתחתית המסך, אז אני אקריא אותו, זה 054-633-90. זה מאוד לא מוצלח. אני אכין באנר. אכין באנר שלא רץ. אז שוב אני אגיד, 054-633-9032, זה מי שרוצה לתמוך בנו באמצעות הביט, ויש גם את ה-QR קוד על יד הראש של עידו, אפשר לסרוק אותו ולקבל גישה לביט שלנו. אבל גם אפשר לרשום את זה בקומנטס, בהערות, פשוט לרשום את המספר של הביט. בסדר, תכף, מחלקת הבאנרים, בדיוק על זה כרגע. טוב. מיד נראיין את ראש ענף באנרים. יש לנו גם מספר חשבון בנק, אם אתם רוצים לתרום דרך העברה בנקאית. הנה, זה בינתיים. למה לא מצאתי את זה? אז בוא נאמר, יש לכם ככה, תראו, אנחנו באמת כל האפשרות, יש לכם פה, או שם, אני לא יודע איך אתם רואים את זה, יש לכם את הברקוד, לסרוק אותו עם הטלפון. אני רוצה להיות שם. למטה, אם זה הכיוון הנכון, או אולי שם, אצלכם זה למטה, אז יש לנו את פרטי חשבון הבנק, וברגעים אלה ממש, יש סיעור מוחות בזרוע הבאנרים של הערוץ, איך ליצור באנר שיש בו גם מספר טלפון להעברות. אז זהו, אנחנו באמת עושים ככל שביכולתנו, אם בערוצים אחרים, אם באולפנים אחרים, יש ביט, כאילו, אתה יודע, מכל הכיוונים, אז באמת אין לנו מה לעשות נגד זה, אנחנו מפלסים את דרכנו. כן, עכשיו בואו נגיד מילה על מחר. בעצם אנחנו כל השבוע הזה בסימן המקורבת. אנחנו שמענו על תרגיל המקורבת מפי יורם נעמן שהעיד ביום ראשון, והיום החוקרת טליה ריבין, שלא יודעת ולא זוכרת כלום, אבל היא חקרה את המקורבת עצמה, ומחר אמורה להגיע עוד שוטרת שמעורבת בסיפור המקורבת, ושמה בת חן כהן. היא הכינה את הצו של המקורבת. אז אנחנו באמת נקבל, אם לא יסגרו לנו את הדלתיים, נדע קצת יותר. בואו נדבר רק עוד קצת על הסיפור הזה. איך הם הגיעו אליה? יש דברים, אני כזה נזהרת בלשוני ממה מותר ומה אסור להגיד. אנחנו יודעים שהיא גם מקורבת לניר חפץ, וגם נאמר לנו, אני לא אגיד לכם באיזה אופן, היא גם קשורה לעורך דין חדד. זה נאמר, אז מותר לי להגיד מה שנאמר על דוכן העדים, היא גם קשורה אליו. ואנחנו גם יודעים שהייתה חדירה לטלפונים של אנשים שקשורים לפרשייה הזאת.
כלומר, הם גילו שמה, המצוטטים לטלפונים, או אלה ששאבו חומרים מהטלפונים, גילו את הקשרים, ולכן הם גררו אותה כדי להפיל, כדי להפעיל לחץ לא חוקי על ניר חפץ, כמו שאמרנו שיהפוך לעד מדינה, ויכול להיות שבכלל הקשר לעמית חדד, הוא זה שמלכתחילה הביא אותם אליה. זאת השאלה שלי. אני לא מרחיבה פה יותר, ואני לא אגיד מה הקשר, אבל זה כן נאמר. אוקיי, עכשיו בוא נחשוב על זה. אם הייתה חדירה לטלפונים וזה, עמית חדד הוא עורך דין. כן. כלומר, נראה לך שהם עשו מה שרצו ולא נכנסו לטלפון של עורך דין, שכאילו, שאסור לכם בכלל לשמוע מה הוא אומר, וכאילו עניין אותם מה חסוי, על מה יש חיסיון ועל מה אין חיסיון. האנשים האלה הם לא רואים בעיניים, הם משקרים הרי, גם כשזה נחשף הם עוד המשיכו לשקר שאין כזה דבר. כן. היום המספרים שאנחנו מגלים, ואנחנו ראיינו פה את יו"ר ועדת הרוגלות, המתפטרת, אנחנו מדברים על מספרים מטורפים. השופט דרורי. כן. כן. אגב. אז רגע, רק נציין גם למי שלא יודע שעורך דין עמית חדד, שמייצג את ראש הממשלה, עבד במשרדו של עורך דין ויינרוט, זיכרונו לברכה, שייצג את ראש הממשלה. כלומר, אם הם עשו שם חדירה לטלפונים, לאותו משרד, זאת אומרת שהם שוב, הם ריגלו אחרי ראש הממשלה. לא יכול להיות. לא יכול להיות? לא. דברים כאלה בישראל. דמוקרטיה אין דבר כזה. אנחנו נעשה עכשיו ניסיון, אתם מוכנות? השאלה, כן, אני מוכנה. רק אם תקרא לי ותסביר לי בכמה שניות בעמידה, ואני עכשיו בדיוק יושבת, מה הקונספט? אבל כמה שניות. שימו לב לבאנר. יופי. וואו. אני גאה בך. רגע, מה הניסיון? הבאנר. אז יש לנו פה באנר חדש. שלא רץ. אתם רואים את ה... אגב, גיליתי עוד משהו. כן. אפשר להפוך כל באנר ללא רץ, אבל תכף, על כך בפרקים הבאים. אנחנו עכשיו עושים השתלמויות באנר. אני מזכירה לכם, למי ששכח, לא לדבר ביחד, כי לא שומעים את שניכם. שאלתי אם אפשר לגרום לבאנר לרוץ. כן, אומרים לו יורם נעמן בעקבותיך. אנחנו רק נזכיר למי שהצטרפו אלינו, והצטרפו אלינו הרבה מאז שאנחנו יצאנו לדיון בחלקו השני, הבוקר, היה בדלתיים סגורות. זאת אומרת, אנחנו בהתחלה אמרנו מה היה עד הדלתיים סגורות, ואז יצאו לדלתיים סגורות. ולמה אני אומר שאנחנו אמרנו מה היה עד לדלתיים סגורות? כי יש מקומות שלא יגידו לכם, אני לא אומר למה, אבל בינתיים כבר סיימו את הדלתיים סגורות, יצאו להפסקה ותכף יחזרו ואנחנו נמשיך משם. אז הם עכשיו בהפסקה? הפסקת 10? אוכלים סנדוויץ'? מה זה? הם עכשיו בהפסקת 10? רגע, אני בדיוק בודק עכשיו. טוב, בינתיים נגיד תודה רבה, אני רואה רק את מי שתורמים לנו פה דרך היוטיוב, אז אני אגיד תודה רבה רבה לתורמים שלנו, למשה גוטליב, אין עליך אלוף, ותודה רבה רבה לחני לאופר, גם מדהימה, תודה. טוב, אז יש לכם, אתם ראיתם, יש דרכים מגוונות לתרום לנו, אפשר דרך הביט, דרך החשבון בנק ודרך היוטיוב. ורוני, אלוף אתה, רוני יושע, תודה רבה גם על התרומה שלך, דרך העברה בנקאית. תודה טוב, רבה. אנחנו בהמתנה, אנחנו ממשיכים להמתין, בינתיים אם לא עשיתם עדיין לייק, שיתוף לשידור, אז אנא עשו, תעזרו לנו להפיץ את האמת.
טוב, אני אברר כרגע את המצב המיידי. אני חושב שמשהו שם קורה, כי אני לא מקבל תשובות, אז כנראה שיש איזה לא פנויים להסתכל. כן. הנה, רגע. תראי איך הוא קורא לניצן וולקן. לא, זה יכול להיות גם תירוש בעצם, לפי התיאור. כן. נכון, יש 2 שונות על אותו תיאור. נגיד תירוש, כאילו... תירוש. אוקיי, את יכולה להמשיך, נאמר שזה עדיין בדלתיים סגורות, בסדר? כן, זה עדיין? כן. מה שכן, אנחנו זוכרים שעמית חדד אמר בהתחלה שיש חלק שימשך עד 10:30. כן. ועכשיו אני יכול לדווח לכם שהעדה יצאה החוצה. בסדר? זאת אומרת, יש התנגדות, והיא יוצאת בדלתיים סגורות, אז עכשיו היא בחוץ. היא בחוץ בדלתיים סגורות? אוקיי. כן. לא, יש התנגדות בתוך דיון בדלתיים סגורות, אז הוציאו אותה החוצה. אוקיי. זאת אומרת, זה לא הפסקה. אז זה אומר שהם לא בהפסקה, עדיין מתקיים דיון בדלתיים סגורות, אבל היא יצאה. הייתה הפסקה והם חזרו פנימה לדלתיים סגורות. כן. עכשיו, ניר חפץ תובע את המדינה על מה שעשו לו. נכון? זה אנחנו יודעים. גם המקורבת תובעת, נכון? היא חלק מהתביעה או רק הוא? כן, כן, כן. שניהם תובעים את המדינה. אני בדיוק ככה, ביני לבין עצמי הרהרתי בביטוי המדינה, זה מקומם אותי. המדינה מאשימה, מדינת ישראל נגד בנימין נתניהו, זה פשוט, זה לא יעלה על הדעת, כי אנחנו המדינה היא הרבה דברים, הם לא המדינה, אני לא רואה אותם כמדינה, צריך לשנות את המונחים האלה, אני רוצה לעשות הצעת חוק, הפרקליטות היא לא המדינה, הריבון הוא המדינה. סליחה, יש הבדל? מה זאת אומרת? הפרקליטות היא גוף, הפרקליטות היא גוף, במקרה שלנו זה גוף שהפך להיות מסואב, מושחת. אני הולך להראות לכם, תשתפו, אני הולך להראות לכם משהו שאתם לא תאמינו למה שאני אראה לכם עכשיו. לא, השאלה הייתה צינית, דרך אגב. לא, אני לא הקשבתי למה אמרתם, אני פשוט עכשיו פה בשוק ממה שאני רואה, כדאי שתשתפו. שהביע מחאה בצורה כזאת או אחרת על מה הדיון פה? לא, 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 לא. לא, תכף נראה מה עידו רוצה שנשתף, נחכה, אבל עידו, עד שסוף סוף אני אומרת משהו מדם ליבי, אתה לא מקשיב לי. אז רגע, עם דם ליבך, אני אומר לשתף את השידור עכשיו, כי אני הולך להראות לכם משהו שהוא בלתי נתפס. אוקיי, תשתפו חברים. חמור בצורה יוצאת דופן. שתפו אותנו. אני הולך להראות לכם תמונות. חמור בצורה ביוצאת דופן. אין לי מושג מה. כמו היועצת המשפטית לממשלה, כן, שהיא אמורה לתת ייעוץ משפטי לממשלה, אבל היא לא נותנת ייעוץ משפטי לממשלה, היא מנסה להפיל את הממשלה, לכן כל הביטויים האלה צריכים לעבור שינוי. או שהמוסדות האלה יעברו טיהור וניקוי, ויחזרו להיות, לשרת את המטרה שלשמה הם הוקמו. הנה, מי בא אלינו? טוב. מה? אוקיי, אז קודם כל, מי בא אלינו? מי בא אלינו? היי, אלן.
וואו, סליחה, אני חשבתי. אני עברתי במסדרון, ואמרו לי שחסר עוד מישהו לתקן, אז לא יודע, לקחו אותי פנימה, בעמידה ככה תדרכו אותי כמה שניות, ובאתי. כן. לא, אבל אתה לא זוכר את זה שישב ותדרך אותך? בחורה שקוראים לה ניר אולי, כאילו... רגע, מה היה מראה? הקשבת לכל הדקויות, כאילו. אבל הדבר הראשון צריך לקפוץ לך לראש זה שזה לא היה בישיבה. אמרתי בעמידה. אוקיי, אני הולך להראות לכם עכשיו משהו חמור בצורה שאתם לא תאמינו, כאילו. די, הבילדאפ שלך, אני לא יכולה יותר. תראה כבר. אוקיי. אז קודם כל, זו העדה שלנו. זה בזמן שהיא, זה עוד לא הדבר החמור, מה שאני מראה לכם עכשיו, זה חמור, אבל זה לא הדבר החמור. בסדר? אני אראה לכם משהו תכף יותר חמור. אז בזמן שהיא בחוץ, בדלתיים סגורות, מה היא עושה? חוץ מלשתות, בטלפון, מסתמסים, מקבלת אס-אמסים, וואטסאפים, שזה לא נתפס הדבר הזה. לא נתפס. זה בזמן העדות שלה עכשיו. אוקיי, עכשיו, איך היא לא מחבאת את הטלפון, איך לא אומרים לה, כאילו, איך לא דואגים לזה, ועכשיו, רגע, אני מעלה עכשיו את התמונה הבאמת חמורה. אני רק אזכיר שגם השיער שלה לא אסוף, וזה גם בניגוד לנהלים, נכון? כמו רינת סבן. זה יפה שאת מיד תופסת את הנקודה... לא, הקרדיט זה לחני לאופר שכותבת לנו את זה. את העיקר בסיפור הזה, את רואה. כן, אני טובה בעיקר בטפל. עכשיו תראו את התמונה הזו. מה באמת חמור? תראו את התמונה הזו. מה אנחנו רואים? באמצע העדות. כן. יושבת מדברת עם שוטרת בשם לירז. כן. הבעיה פה זה לא שקוראים לה לירז, לשוטרת שהיא מדברת איתה בזמן העדות, אלא הבעיה היא שלפני שהיא יוצאת, אומרים לה, אסור לך לדבר עם אף אחד. כן. זהו, אנחנו תכף... עכשיו השוטרת הזאת, לירז, מה אנחנו יודעים עליה? היא יחד איתה באותה יחידה? שהיא שוטרת, וקוראים לה לירז. רגע, אני לא מבינה, אמרו לה לא לדבר עם אף אחד, אתה רוצה לרמוז שלירז היא אף אחד? היא לא מדברת, אמרו לה לא לדבר עם אף אחד. מי זה אף אחד? יש בחוץ, מחוץ לאולם, אם היית פעם, יש שם אף. יש אף אחד, יש שם כמה אפים. ואמרו לה לא לדבר עם אף אחד, נגיד עם אף 3 היא יכולה לדבר. נכון, נכון. לא, ובכלל, אני לא מבינה אתכם שאתם טוענים שלירז היא אף אחד. אני עושה את זה ברגעים אלה ממש, אין צורך... אתה עושה את זה עידו? כי חשבתי לעשות את זה. בטח. יפה, מצוין. אף אחד. אני לא אזרח שומר חוק, אני לא בן כספית. אני לפחות מעביר דברים אמיתיים. בניגוד... עד שהתחדש הדיון, אתם רוצים לדבר על... הכנתי קצת חומר. אבל לפני החומר, אני רק אגיד עוד משפט אחד על העניין הזה שהיא מדברת שם בחוץ, ותחשבו לפי העדות שלה, שאנחנו גם מבינים, ראינו את ההתחלה, ואנחנו יכולים לתאר לעצמנו איך זה ימשיך, אז מה כבר, איזה תדרוך היא כבר מקבלת? תגידי, לא זוכרת, לא יודעת, לא זוכרת, לא יודעת. זהו. לא, העובדה היא שאמרו לה לצאת החוצה. לא, זה ברור שזה חמור, ברור שזה חמור, עידו, אני לא אומרת, אני פשוט, היא באה כבר מראש עם תשובות מוכנות, היא לא זוכרת שום דבר, והיא גם לא עשתה שום דבר, היא לא יודעת מי היו במעצר, היא לא יודעת כלום. והיא תמשיך ככה, זה הקו שלה עד סוף היום. אבל כן, סליחה, אלכס, מה קטעתי אותך, מה רצית להגיד? הכל בסדר. אתם רוצים אולי, לאור יום השואה, אני חושב שאולי כדאי שנתייחס לאירוע שהיה אתמול.
היה אתמול נאום של המנהיג העליון של הכת האריסטוקרטית בישראל, הפנסיונר, הנתין, ניצול השואה והגורו של הכת האריסטוקרטית פה. אייתולה ברק? כן, כן, אייתולה ברק, בדיוק, היה נאום תהליכים שלו, הוא החליט לעשות כמעשה יאיר גולן, ולדבר על תהליכים, אז אולי קודם כל נעשה, יש לי קטע קצרצר משם. באך והגל, זה יכול לקרות גם אצלנו. לכן, אם הדמוקרטיה לא תגן על השופטים, השופטים לא יוכלו להגן על הדמוקרטיה. בואו נתחיל מזה שאני זוכר שביום השואה לא מוחאים כפיים. אני זוכר מהטקסים בבית ספר שאומרים לנו לא למחוא כפיים בסוף הטקס. אז מתי זה היה? אתמול בערב. שים את זה לא, מתי זה היה בבית ספר? לא, מתי היה הנאום של ברק? אתמול בערב. אמש. אני שם עוד פעם את התמונה המחרידה הזו. כן. לא יאמן. חוכה והתעלולה. כן. ואמרנו, זאת תמונה אחת, ויש התמונה השנייה, ששימו לב ליד שמאל שלה, אם אצלכם זה בצד שמאל. בוא נאמר, היד שלא מחזיקה בקבוק. פשוט לא יאמן. היא באמצע עדות, היא באמצע חקירה נגדית, והיא מקבלת אס-אמסים. לא נתפס את זה. רגע, אבל היא לא קיבלה את ה-SMSים מאף אחד, זה בסדר. נכון, היא קיבלה אותה מאף שתיים. אז בואו נחזור למה שאלכס הביא לנו. יש עוד אף על פי כן, אבל כאילו... נכון. זאת אומרת, אמרו לא לדבר עם אף אחד, והיא מדברת עם אף על פי כן, כאילו היא מדברת עם מי שהיא רוצה, וזה, אני בסוף אצליח לבנות מזה קונסטרוקציה. כן, יש גם אף מפלסטיק, יש כל מיני קונסטרוקציות. היה אדם שנקרא אפילו אף גדול. נכון. קיצור, נחזור לאהרון ברק, אז אתמול זה לא היה הפעם הראשונה שניצול השואה מפלרטט עם תהליכים, שבעיניי לפחות הפלירטוט הזה גובל, הוא גם פלירטוט בהכחשת שואה הדבר הזה, כאילו לעשות את ההשוואות האלה. זה אנחנו רואים מ-2018, מה שקרה בגרמניה יכול להיות גם כאן, אותו קשקוש, אז כדאי פעם אחת לעשות סדר על הפייק הזה, שכאילו הדמוקרטיה תיפול ואז השופטים יבואו להציל אותה, כי בתור איזשהו לקח היסטורי מגרמניה הנאצית, כדאי לעשות פעם אחת להפריך את הפייק הזה, לגבי מה קרה בגרמניה הנאצית עם מערכת המשפט. אז בשנות ה-30 בגרמניה, בתקופה שבה הנאצים עלו לשלטון, אחרי רפובליקת ויימאר, מערכת המשפט בגרמניה דווקא לא ממש הגנה על הדמוקרטיה של ויימאר, אלא ההפך. היא מילאה תפקיד מכריע בעלייה של הנאצים לשלטון, תפקיד שהוא שיתוף פעולה וקנייה והסתגלות לשלטון הנאצי, ממש לא התנגדות, ממש לא מניעה. ההפך, היא נתנה לנאצים את הגושפנקה החוקית, להשתמש במסגרת הקיימת כדי לפרק את הדמוקרטיה בגרמניה ולהקים את הדיקטטורה שלהם. ובהמשך, בתוך המשטר הנאצי, מערכת המשפט הפכה לזרוע מרכזית בעצם שלו, בכל מה שקשור לדיכוי ולגזענות. עכשיו, גם בשנים שקדמו לנאצים, רוב השופטים בגרמניה היו שמרנים, הם היו מאוד לאומנים ומאוד אנטי-רפובליקנים, זאת אומרת, אנטי-הרפובליקה של ויימאר, הם ראו ברפובליקת ויימאר איזשהו קונסטרוקט כזה, איזשהו מבנה זמני ובוגדני שנכפה על האומה הגרמנית, והם נטו מאוד מאוד להקל עם הקבוצות, עם המיליציות למעשה, הימניות קיצוניות, גם לנאצים היה את המיליציה שלהם, את ה-SA, החולצות החומות, הם נטו מאוד להקל, גם עם היטלר הרי בשנת 1923 עשה פוטש בבית הבירה במינכן, והוכנס למספר חודשים לכלא, הכלא היה יותר בית הבראה, הוא גם כתב שם את הספר שלו המפורסם, מיין קאמפ,
והוא גם שוחרר לפני הזמן. ובכל האווירה הזאת, הנאצים בעצם יכלו לפעול מאוד בחופשיות, בלי לקבל איזושהי ענישה משמעותית על אלימות הרחוב שלהם, על ההסתה שלהם, וזה בחסות בתי המשפט. גם המינוי של היטלר לקנצלר בינואר 1933, על ידי הנשיא הישיש הינדנבורג, לא הותגר על ידי מערכת המשפט, אפילו שזה אפשר היה לשים על זה סימן שאלה. אחרי זה הגיע השלב של שריפת הרייכסטאג, איזשהו מבצע כזה, שרפו בגדול את הפרלמנט הגרמני, את הרייכסטאג, הנאצים האשימו את הקומוניסטים, והיטלר כבר ניצל את האירוע הזה בשביל להוציא בעצם תקנות חירום ששללו זכויות אזרח בסיסיות, חופש ביטוי, חופש העיתונות, מעצרים בלי משפט, ובתי המשפט זרמו איתו בכיף. אחרי זה במרץ, באותה שנה, ב-1933, הוא כבר העביר סמכויות חקיקה לעצמו מהפרלמנט, זה מה שנקרא חוק ההסמכה, תוך כדי, הוא העביר את הדבר הזה ברייכסטאג, תוך אווירה של טרור, תוך מעצר של יריבים פוליטיים כבר בעצם, והשופטים, שוב פעם, זרמו עם החוקיות במרכאות הפרוצדורלית הזאת, הכל, בהמשך גם כשפיזרו את שאר המפלגות, ביטלו את האיגודים, הפכו את גרמניה למדינה של מפלגה אחת, והכל נעשה תחת אצטלה של שלטון חוק נורמלי. ובהמשך, כאמור, אני לא אלאה אתכם בפרטים של המשך הדרך, ויש הרבה, אבל בתי המשפט בשנים שלאחר מכן זרמו לחלוטין עם כל השינויים שהנאצים עשו, כולל בתוך מערכת המשפט עצמה. והשופטים בעצם לא התנגדו לאירוע הזה, אלא פשוט הסתגלו, והם העמידו לחוקים קיימים פרשנות חדשה נאצית גם כשהיה צריך, אישרו את חוקי הגזע של נירנברג, את הרדיפה של היהודים, הכל. בקיצור, בשורה התחתונה, הנאצים לא החליפו את מערכת המשפט כשהם עלו לשלטון, רוב השופטים והמשפטנים שכבר היו שם, שיתפו איתם פעולה, בין אם זה מרצון או בין אם זה מפחד, והם ראו למעשה בנאציזם איזשהו שיקום בעצם של סדר לאומי נגד הכאוס, כמו שהם תפסו אותו של רפובליקת ויימאר, באמת היה כאוס ברפובליקת ויימאר באופן יחסי, ובאופן הזה בעצם התאפשר לנאצים, לא רק שהמשפט לא ניסה להציל שם את הדמוקרטיה, אלא הנאצים הפכו את המשפט לאחד מכלי הדיכוי המרכזי בידיהם. הכל בשם החוק, ומערכת המשפט פשוט בחרה שם לא להגן על הדמוקרטיה. אז בפעם הבאה שמישהו אומר לכם שמערכת המשפט תציל את הדמוקרטיה, והנה תסתכלו מה קרה בגרמניה בשנות ה-30, אז זה פשוט הפוך לחלוטין, כמו כל גזלייט שמאלני ממוצע. אני רק אומר על אחריותי האישית, שגם בישראל הם לטובת יאיר גולן. לגמרי. טוב? ואיש לא קפץ מאורו כשהציעו שאם הם יבחרו, הם יוכלו לבטל, איך אפשר לבטל דברים בלי רוב, בלי בעיה בכלל, כלומר, הסכמה מקיר לקיר, הסכמה רחבה צריך רק שזו ממשלת ימין, כל היתר לא מעניין בכלל. אבל הם יכולים גם למנות ממשלה, הראו פסק דין של גדעוני, שזה ישתכלל. נזכיר שהממשלה הקודמת מסרה מים טריטוריאליים ומים כלכליים בעצם לחיזבאללה, תוך דילוג על חוק יסוד, ממש חוק יסוד משאל עם, היה צריך לעשות משאל עם, אם אין להם רוב של 80 חברי כנסת, לא היה רוב של 80 חברי כנסת, הייתה עתירה לבג"ץ, לא, את מי זה מעניין, אין שום בעיה, יש ממשלה שמותר, יש ממשלה שאסור לה, זה כל הסיפור בעצם. כאן זה מתחיל, כאן זה... יש ממשלה שמותר לה למנות רמטכ"ל שבוע לפני בחירות, יש ממשלה שאסור לה למנות מפכ"ל במשך תקופה של שנה וחצי, בגלל יש רק ממלא מקום, כי אנחנו בתקופות של בחירות. כלומר, הכל תלוי, הכל אישי, שום דבר, זה לא חוק. מדינת חוק מתנהלת לפי כללים שחלים על כולם במידה שווה.
איך אני אומר אמר יאיר שבישראל, לפיד? בעיניי זה חוקי. כן, נכון. אני רוצה לומר שבישראל, לדעתי, זה בניגוד לגרמניה של שנות ה-30, בישראל מערכת המשפט היא לא משתפת פעולה עם גורמים מהסוג הזה, אלא עם מניעת תהליכים. היא השולטת. כלומר, האנשים שבמערכת המשפט הם השלטון, ויש להם ליצנים, כאילו שמשחקים את המשחק בשבילם, יש להם בריונים שמקבלים גב, הם אלו שמכתיבים, והם כולם נשבעים להם אמונים. כלומר, במצב שבו בין ממשלה נבחרת לבין הנציג של כנופיית הפשע הזו, נגיד היועמ"שית, אז הם משביעים את בעלי הנשק, את בעלי הסמכות להפעיל אלימות, הם משביעים אותם לציית להם ולא לממשלה הנבחרת, ואם לא, אז כאילו תכף תבוא מח"ש. כן. זהו, ואז, זאת אומרת, פה זה מצב אחר, מערכת המשפט היא הקודקוד. בראש הפירמידה עומד הארכי-הגמון, האייתולה אהרון ברק, הוא המנהיג הרוחני, והם אלו שמכתיבים. עכשיו, זה לא שכאילו האחרים משתמשים בהם בתור חותמת גומי. לא, הם אומרים, בוא, אתה תהיה, אל תדאג, החותמת אנחנו ניתן לך. אנחנו נפתור אותך, אנחנו נגיד שזה שעשוע, שזה פרודיה, שזה סאטירה, שזה רק הצית פח, שכל מיני דברים כאלה אנחנו נסדר, והכל יהיה בסדר. אנחנו נגיד שכשאמרו עליך שאתה חמור, זו דיבה חמורה וקשה, שצריך לפסוק בגללה מאות אלפי שקלים, ולעומת זה כשאתה תגיד שמישהי קיבלה שוחד כדי לשנות העדות שלה, אז זה ביקורת לגיטימית. זאת אומרת, נכון, זה כאילו באמת לא נעים, כאילו שאומרים כזה, אבל זאת ביקורת. זאת ביקורת, זה חופש הביטוי. וזה בדיוק מה שאמרה הפרופסור קודם, הפרופסור שלא יודעת שגם שהיא שמה על מיוט, יש אנשים שקוראים תנועות שפתיים, אז כמו שהיא אמרה קודם, זה כל הסיפור פה. יש פה ממשלה כזאת וממשלה כזאת, יש פה אזרח כזה ואזרח אחר, יש פה חייל כזה וחייל אחר, יש פה חלל כזה וחלל אחר. זה מה שקורה במדינה הזו, אין לזה קשר לשלטון העם, יש לזה קשר לכנופיה ששולטת פה על כל המשאבים, או על רוב המשאבים, בלי שום פרופורציה לגודל שלה ולמשקל שלה באמת באוכלוסייה, היא מחזיקה את כל המשאבים, ובעצם המשחק פה הוא על כוח, בסדר? הוא לא על זה, והכל קשר. אפשר להגיד דמוקרטיה ולהתכוון לדיקטטורה, אפשר להגיד שהצד השני אלים, וזה בגלל שהוא החזיר לך אחרי 10 בוקסים שנתת לו בפרצוף, ואפשר להגיד שזאת הסתה, כי הבן אדם שאתם אומרים שהוא היטלר, יותר גרוע מהיטלר, והוא פרעו, וכאילו צריך לרצוח אותו, ואת הילדים שלו, ואת אשתו, וכל הדברים האלה, אז הוא אמר חמוצים. זאת הסתה, חמורה, וככה זה בדיוק עובד פה. הם רואים, הם משוכנעים, שאחים לנשק זה לא חבורה של בוגדים וטרוריסטים. ההפך, הם דמות לחיקוי, הם אנשים נהדרים. אתה יודע כאילו כמה הוותיכים עם מדבקות שלהם הם חילקו? הכל פה הפוך. אני לא אוכל הוותיקים. כל עולם המושגים הוא כאן הפוך. אומרים דמוקרטיה, ורוקעים ברגליים, כמו באיזה מצעד פשיסטי, אתה מבין? דמוקרטיה. כן, זה אנשים לבושים שחור בשורות, זה פשוט כאילו... אתה מבין? עד הרגעים המטומטמים שראיתי בחיי. הכל פה סרט חולני, מה שקורה כאן. וזאת כנופיית פשע, וכאילו הדמיון לגרמניה, לאיראן, לכל זה לפעמים עושה חסד איתם. אתה עלול לקבל לו תביעת דיבה מגרמניה של שנות ה-30. בדיוק. על ההשוואה. כן. גלים השחורים כמו של דאעש, אתם רוצים לקבל תביעה מדאעש, אה?
הבדיחה הזאת עוד תחזור היום, יש לי, ככה אני מרגיש את זה ההרכב הבדיחתי הזה. טוב, מה קורה עם חברינו מה קורה שם? הם עדיין בדלתיים סגורות. כן. אז שוב נגיד לצופים, שאנחנו ממתינים, הדיון עבר לדלתיים סגורות, מדובר על תרגיל המקורבת, לא רוצים לחשוף פרטים שכבר כולנו יודעים, זה משחק בכאילו ובנדמה לי, ואנחנו ממתינים שיפתחו את הדלתיים. בסוף יתירו לפרסום שקוראים לה אסף שמואלביץ. כן. טוב, אז בואו, אם אנחנו רואים כבר בג"ץ וזה, ועניינים והכל, אז כאילו בואו נדבר גם על מחר. טוב, אז מחר אנחנו נג'ונגל, נעשה שידור, קודם כל כמובן שנסקר את המתרחש בבית המשפט המחוזי בירושלים, תגיע עוד שוטרת שבעצם יוציאה את הצו מעצר, אז כן, קודם התחלתי להגיד ולא סיימתי משום מה את המשפט, אולי בדיוק הייתה... או שמישהו הפריע לך, או שאלכס או הפרופסור הפריעו לך. הייתה הצפירה לדעתי בדיוק שאמרתי. אם אתה לא תחזור בך, תהיה נגד. אני אמרתי אולי. בקיצור, השוטרת שהוציאה את הצו מעצר, או צו הבאה, או איזשהו צו נגד המקורבת, אז היא תגיע מחר, ובמקביל יהיה דיון בבג"ץ, אני חושבת אחד הדיונים הכי שערורייתיים שהיו עד כה, בג"ץ בן גביר, הדרישה לפטר את בן גביר, ואנחנו גם, יהיו לנו אנשים בשטח שם, בבג"ץ, ואנחנו נעביר לכם את השידור גם מבית המשפט המחוזי, וגם מבג"ץ, נעלה לשידור אנשים שאנחנו לא נגלה, יהיו לנו הפתעות, אבל נעלה אותם גם לשידור מחר, זה יהיה יום מאתגר, לא קל למדינת ישראל, האמת שאני אישית כן בלחץ מהדיון הזה, אני יודעת שיש קריאה להמוני עם ישראל לצאת מהבתים ולהפגין, להגיע לרחבת בית המשפט שם או מסביב בית המשפט, לעשות מחסומים, לעשות מצור, בואו נראה לאן זה יתפתח מחר. נדמה לי ששמעתי היום את חברי, את ידידי וראי, אבי רצון, אומר לחסום לשופטים את הדרך. שמעתי אותו גם, בדיוק. אני הזיתי? אני בדיוק הכנתי את התמונה של השידור היום, עם המקורבת. הוא קרא לחסימה של השופטים שלא יצליחו לצאת מבתיהם ולהגיע לבית המשפט. אני מצטטת אותו, זה לא אומר שאני קוראת את הקריאה הזאת גם, כי מה שמותר לשמאל אסור לימין, אבל בוא נראה לאן זה ילך. מה? גם אומץ זה סימן. זאת אומרת, אנשים מרגישים את האווירה, ואז הם מרשה לעצמו משהו שאני לא זוכר אותו מרשה לעצמו בעבר, לומר, זאת אומרת, כנראה שהאווירה היא כזו, היא קשה, ויכול להיות שאנחנו כבר שם. אז אמרנו, קודם כל, יהיה לנו גם עוד עדות, יהיו לנו שני עדים מחר, בתיק 4,000, יהיו לנו זו שהוציאה את הצו, ויהיה לנו עוד אחד ששכחתי את שמו, מותר לומר את שמו, אבל שכחתי אותו, רק שנייה, תכף אני אזכר, שהוא גם, שמענו את השם שלו אתמול. אבל אני יודעת שהזימון הוא רק לבת אל יניב, שהיא השוטרת שהוציאה את הצו. לדעתי לא. לדעתי התיקון הוא רק עליה. אוקיי. השוטרת בת חן כהן, אז הייתה, רגע, אז מי זאת בת אל יניב? זאת שלא תבוא מחר. אוקיי, אז יש לנו ככה, ביטאו, נתי ביטאו, זה כמו ביטאו, ואגוזים, אז כאילו, אז נתי ביטאו אולי, וששמענו כבר את שמו בפרשת המקורבת, אז הוא גם עד סופר חשוב בפרשה הזו. אתה יודע מה הוא עשה?
מה החלק ובתכן. מה החלק שלו? אנחנו יודעים כבר? שליש. שליש? הוא מאלה שצעקו עליה על המקורבת? לא יודע, איימו עליה? אני לא עד כדי כך מקורב לענייני המקורבת, אבל הוא מאלה האמת ש... שהוא רבע, הוא רבע. אולי הוא מאלה שצפו במתלבשת? 2, אולי? אני לא יודעת. 3, שליש, הוא שישית. החלק שלו שישית, למה? אני אגיד לכם איך חישבתי את זה. יש לנו את יורם נעמן, יום שלם, נכון? יש לנו את ריבי גדות, איך קוראים לה לזאת? טליה ריבין? טליה ריבין. זה יומיים, יש לה יום שלם. והיום השלישי, שזה מחר, יש 2. אז זה בעצם 3 שלישים, והוא יש לו חצי, אז זה שישית. אם לא הבנתם, אני אעלה שקופית. אלכס, ראית למטה מה קורה? כאילו... כן, בטח שראיתי, זה כל באנר, מספיק שאתה מוריד את הסימון והוא לא רץ. אתה מבין, אז למה לא הורדנו עד היום את הסימון? לא, אבל זה באנר שאני עשיתי, ורק אז גיליתי שפשוט אפשר להוריד את הסימון. אני אגיד לך מה הבעיה, יכול להיות שזה בגלל שיש לנו, אתה יודע, יש לנו את מפלג הבאנרים, ותחתיו יש דסק באנרים נעים ודסק באנרים סטטיים, ואולי הם לא מדברים ביניהם, שתי השלוחות האלה, אולי אני חושב יש יותר מדי בירוקרטיה בערוץ. אני רוצה לעשות עכשיו חידון לקהל, וגם לכם. אבל לא להשתמש בעזרים, רק אם אתם זוכרים. לקהל מותר להשתמש בעזרים. הייתה חוקרת שקראו לה מיכל אילם, שאגב, אילם זה סוג של פרס, פרופסור לא לדייק אותי, סוג של פרס, כאילו, בסדר? סוג של מה? מיכל אילם. לא, אבל זה סוג של מה? פרס. פרס מדעי פרס, לא, אני לרגע לא שמעתי את הסמך. ממלכה קדומה שהתקיימה בדרום מערב פרס. זה ידעתי, זה שהיא פרה כאילו? ודאי, לא, אני פשוט תהיתי, כן. אוקיי, אז תהיתי זה מקום אחר גם כן, זה לא אותו דבר. אז מיכל אילם, תפקידה היה ראש דסק, מי שידע שלנו, אתם גם מותר לכם, אבל בלי עזרים. לקהל מותר עם עזרים, לצופים מותר להשתמש בעזרים. אפרופו מיכל אילם, הזכרת לי משהו שרציתי לשאול ככה, את המשפטנים שבינינו. אני גם, לכבוד יום השואה, אני גם מזהה תהליך. התהליך שאני מזהה זה חוקרי משטרה, שכאילו ההגנה רוצה להביא אותם להעיד, ומנסים לחמוק מעדותם. גם מיכל אילם היה את זה, גם עם יורם נעמן היה את זה, עם העניין הזה שהוא לא רוצה לבוא לרענון, וגם עם העדה הנוכחית יש את הקטע הזה. ואני רוצה לשאול, כאילו משפטית, מה האנד גיים, כאילו הם חושבים שזה יחלץ אותם מעדות, איך זה עוזר להם ההתנהלות הזאת? הם מקווים שבית המשפט לא ייתן צו. הם הרי נלחמים בכל צו כזה, ואם הוא ייתן, אז בסדר, אז אין מה לעשות. אבל עד אז הם לא יבואו קודם כל גם מבחינת איך יסתכלו עליהם. מה אתה, המשת"פ של עמית חדד, סנגורו של השטן. וכאילו, אז מה, אתה מתנדב? אז אם יאלצו אותי, אני אבוא. עכשיו, יש 2 סוגים של כאלה של יאלצו אותי. יש טובים ורעים. יש את אלה שכאילו, אני לא אתן להם מילימטר, ויש את אלה שאומרים, יש לי מה להגיד, אבל תכריחו אותי. וזה יותר נפוץ למשפטים אזרחיים בדרך כלל, ששם אתה יודע, כאילו, אתה יכול לפתור את הבעיה, אבל כאילו אתה לא תעשה את זה. אם בית המשפט יכריח אותי, אז אני אבוא. אני שומר חוק. אני אגיד את האמת, כי אני שומר חוק. אבל, אז לפעמים זה גם משמש כמו הגנה, הזימון של בית המשפט. רגע, יש לנו פה זוכה. תראו, סיגל אלון. כל הכבוד, סיגל. לא, נכון שזה קשור להאזנת סתר, זה קשור להאזנת סתר לראש הממשלה בעצם, אבל מה היה התפקיד שלה? באמת, תפקיד, קודם כל אני רוצה לציין לשבח את מוטורייד, שזכר שזה מיכל פעילם. פעילם. אני מאוד מציע להפסיק עם הטיקרים.
לא, אני עושה פה... אתה עוצר אותו, אתה הופך אותו ללא טיקר. כן, אני עושה פה איזשהו יפה. שינוי. מוטורד. אני עכשיו ראיתי את זה שהוא גם ענה קודם, הוא אמר פעילם, ואחר כך הוא ענה את התשובה הנכונה. הנה התשובה. מיכל פעילם היא ראש דסק הערכה ביחש. שהיא ראש הדסק, ושימו לב, זה דבר מאוד חשוב לזכור. והאדם היחיד בדסק. זהו, גם בדיוק. ראש הדסק, ותחתיה אין אף אחד, היא רק הראש. היא ראש הדסק והיא גם הדסק. כן, דסק הערכה זה אני. אתה פוגע בראש דסק הערכה, אתה פוגע בי, אתה פוגע בדסק הערכה כולו, ובדסק הערכה יש חוץ ממנה אנשים שמעשנים בממד. זהו. כן. טוב, באמת, כאילו, מה נדמה לאמא שלו? האמא הייתה מיותרת פה, אבל כאילו, זה ביטוי שגור פשוט. לא ראוי. כאילו, מאיפה הוא הביא את זה? אני רוצה לחבר את זה, באמת, לא, האמת שיש לנו היום אקזמפלרית שהתעלתה, ואני חשבתי להשוות אותו למי? למוטי לוי, שאמר, מה פתאום תיק 3000 קשור לראש הממשלה? אם זה היה קשור לראש הממשלה, זה היה תיק 2001. אתם זוכרים? אז כאילו, זה היה, אני חשבתי שזה כאילו, זה מתחרה ראוי. אבל באמת, כאילו, אבל למה הדלקתם אש בתחנת דלק? כי, כאילו, אני מחפש כאילו איזה אנלוגיה, כאילו, מאיפה הוא הביא את זה? וני חפץ לא מעשן גם. אבל הם אומרים, אולי הבן אדם צריך הפסקת עישון. לא יודע איפה מעשנים פה, אולי בממד. טוב, אתם רוצים לדבר על צבעים של פלאפל? צבעים של פלאפל, יש לזה, זה מתקשר למשהו? כן, זה מתקשר. זה מתקשר לזמנים שבהם אין פרוטוקול. זה מתקשר לזמנים שבהם לא יכולנו לדבר בצורה חופשית. אין פרוטוקול ואין חופש ביטוי. חיים קשים. הנה, מחלקת הבאנרים בדיוק עשתה פה איזשהו שינוי. כל הכבוד. שמאפשר לנו להציג את כל מה שיש להציג. חדש בישראל. אפשר לתמוך בנו באמצעות ביט, או בסריקת הקוד בפינת. כתוב בפינת או בפינת? בפינת. בפינת, נכון? אבל למה? אם זה בגד כפת בראש הברה, אז זה לא, אבל זה אחרי שוונה, זה לא. קודם כל, שוונה זה ודאי לא הברה. זה רק הדגש בבגד כפת, זה רק או בראש מילה, או אחרי שוונח. וזה שוונה... לי אמרו, בראש מילה ובראש הברה. לא, בראש מילה. עכשיו, או אחרי שוונח. אז רגע, אומרים הוצאה לפועל או הוצאה לפועל? הוצאה לפועל או הוצאה לפועל? הוצאה לפועל, כי זה פתח דגש חזק יש בפה, לא דגש קל, זה דגש חזק. בפועל, אבל לפועל. למה? כי התנועה הקטנה יכול להיות, יש לה אבא ואימא, אבל היא תמיד הולכת רק עם ליווי של אחד מהם. או שוונח או דגש חזק. גרושים, כאילו. המלווה שלו הוא הדגש החזק. פעם בשבועיים, כאילו, כל שבת שנייה, עם אבא או עם אמא, נכון? אז אוקיי, לא, זה מסובך מדי. לא, זה כאילו הרבה יותר דינמי, יש כל מילה כמעט, אתה תמצא בה את הדברים האלה. כמו המילה עצמה. זה מסובך כדי להשקיע בזה כל כך הרבה אנרגיה? אני עכשיו שואל ברצינות, לא עלייך או משהו. מי שמדבר אנגלית לעולם לא יתגאה בזה שהוא מדבר אנגלית שגויה, למרות שהכללים שם הרבה יותר מורכבים. זה לא גאווה. הכללים בעברית הם מאוד מאוד פשוטים, אם רק יודעים אותם. אני פעם נתתי באמצע הרצאה, נמאסתי, פשוט לא יכולתי לשמוע את השגיאות הדקדוקיות, אז נתתי את הכללים, וזה מעט מאוד כללים
שאם אתה יודע אותם, אתה תדבר עברית תקנית, בוא נאמר למעלה מ-90% מהזמן. אני כופר בעברית התקנית. כלומר, זה לא שאני גאה בעניין שאני מדבר, רק שנייה, אני מסביר את עמדתי ולא בפעם הראשונה. אנגלית היא שפה מדוברת כבר, אני אומר אלפי, אבל לפחות יותר מ-1000, הרבה יותר מ-1000 שנה. היא שפה מדוברת שהתפתחה באופן טבעי, ונוצרה וצמחה וגדלה, ולא רק אנגלית, גם סינית מנדרינית, בסדר? גם גרמנית. הרבה שפות עברית, קרה פה משהו אחר. היה נתק של הרבה מאוד שנים, סליחה, פרופסור, סליחה, אבל את עושה, זה אלימות. זה לא בראש, כי זה לא נכון. לא, אבל זה אלימות, זה אלימות. אז זאת שפה שהייתה שפה לא חיה, אחרת לא היה צריך את מחיי השפה העברית כדי להחיות אותה אם היא הייתה חיה כל הזמן. היא לא הייתה שפה מדוברת באמת, וכל היידיש ושמידיש וזה בסדר, אוקיי, אבל זאת לא הייתה שפה שבאמת קיימת ויש לה כללים וחוקים, באותו רגע שאנשים מדברים ככה. ולכן, מרגע שאנשים לקחו לעצמם את החירות להמציא את השפה, פרופסור, זה לא בסדר, אני קשה לי לדבר ככה, מרגע, אני בגללך, אני עכשיו לא אסתכל על המסך. מרגע שאנשים לקחו לעצמם את החירות להמציא כל מיני חלקים וכללים בשפה, אז אני גם יש לי חירות, ואני, כשאני אומר את זה, אני כנה. אני לא כן, אני כנה. זהו. תראה, השפה העברית, קודם כל אנחנו מדברים היום שפה שהיא, הדקדוק שלה מבוסס על התנ"ך. נכון שיש בתנ"ך גם דברים, אנחנו לא אומרים וילך במקום הלך וכן הלאה, אבל בגדול אלה... למה את לא אומרת וילך? רגע, עכשיו תן לי לדבר. לא, אבל אני רוצה רק לדעת את זה, למה את לא אומרת וילך? לא, אתה לא יכול, אתה גם קוטע, אבל אתה גם דורש אפילו לא לעשות לך פרצופים, אתה מדבר ממש, זה בסדר, מותר לך לנענע בראש, זה לגיטימי. מאוד בוגר מצידי. בשפה, במאה העשירית ישבו הנקדנים בטבריה, והם גם כן הסתכלו והבינו שיש כללים למשחק הזה. עכשיו, הכללים שאנחנו רואים היום, אתה יכול להסביר אותם, כי מה שיש בתנ"ך באופן מפתיע, תואם לחלוטין את הכללים שאנחנו מיישמים היום. וכשיש יוצא דופן, אגב, הוא קשר, כמו למשל, יש פתאום במילה העדימו, בתנ"ך יש שבנח מתחת לאלף, אז אפשר להכשיר את זה, כי זה מופיע בתנ"ך הדבר הזה, למרות שאלף אנחנו יודעים לא מקבל את שבנח. עכשיו, אבל הכללים הם עדיין כללים שאתה יכול לדבר איתם, וכולנו נדבר אותה שפה, הרי המטרה היא שכולנו נדבר אותה שפה, לא שכל אחד ידבר אחד בכיתה ואחד בחיטה ואחד פה ואחד שם, אלא אנחנו רוצים לדבר שפה שכולנו נבין אותה וכולנו נדע. עכשיו, אם כל אחד אומר, לי יש חירות משל עצמי, אני מדבר ככה, אני רוצה לדבר ככה, אז מותר לכתוב כל דבר עובר, אז זה כבר לא שפה, זה כבר משהו אחר לגמרי. אתה יכול לאהוב את האנטרופיה, הכלל השני של התרמודינמיקה, אבל צריך להיות, כדי שזו תהיה שפה שכולנו נוכל לדבר וכן הלאה, חשוב שיהיו לה כללים, כמו שבעולם המשפט. על מה אתה מתלונן? על זה שיש כל אחד ממציא לעצמו כללים אחרים. אז זה לא משפט כבר, אז הוא גם לא שפה. מה שאתה... עכשיו, אני ממליצה בחום שתקרא, למרות שיש הרבה דוגמאות אחרות, אני בדיוק סיימתי אתמול לקרוא את הספר על 500 שנה של ההיסטוריה היהודית במזרח אירופה, של שלום בוגוסלבסקי, המלצת קריאה חמה. הוא מתייחס שם גם לשימוש בעברית לאורך התקופות. העברית לא הייתה שפה מתה, נכון? שלא היו מילים, הוא מתאר, זו דוגמה שהוא מביא, לקנות כרטיס לרכבת, כי עוד לא הייתה מילה בעברית למילה רכבת, וגם לא היה עוד כרטיס. אבל אלה מילים מודרניות, כלומר, שהיה צורך להמציא אותם, גם היום אנחנו ממציאים מילים חדשות דרך אגב, הנה רסיס של פגז, זה לא רסיס בכלל מה שזה, אבל ממשיכים לקרוא לו רסיס, ודאי מישהו יבוא וימציא מילה חדשה. אלה החיים, גם בשפה האנגלית כל הזמן ממציאים מילים חדשות, זה
כתיבה של שפה. אבל להגיד שאין שפה, אין כללים, אין פה, כל אחד יכול לדבר איך שבא לו, אז זה כבר לא שפה. מי קובע? זהו. שתי שאלות יש לי. א', למה את לא אומרת? והשאלה השנייה, עידו, למה אני לא אומרת מה? וילך. למה אני לא אומרת מה? וילך. אמרת, אנחנו לא אומרים וילך. אני שואל, למה את לא אומרת וילך? כי זו התפתחות של כל שפה. לא, אוקיי, אז גם אני יש לי התפתחות. והשאלה שנייה, היא מי קובע? אבל זה לא אומר שזה לא תקני. מי קובע? מה? מי קובע? מי גלי קובע? בהרב מיארה? לא, האקדמיה ללשון העברית. האקדמיה ללשון העברית. עירית לינור. מי? האקדמיה ללשון העברית. מי אתה אמר יכול- את זה? לא, מי גם אלה? האקדמיה ללשון עברית ניסתה להכניס מילים שלא התקבלו בציבור, נכון. אבל אז היא ירדה מזה, זה נכון. אבל היא לא, האקדמיה לא ממציאה שגיאות בשפה העברית. אין בעיה. האקדמיה מלווה בעיניי את השפה. כן. בעיניי מה- ממש רגע, כן. רגע. ואני המנוח אני רוצה לשאול אותך, עידו, כן. איפה החידושים, נגיד, שאתה ביוזמתך מחדש, נקרא לזה בשפה העברית, במה זה יותר טוב מההתעללות, נגיד, של מרב מיכאלי בשפה העברית? עם קודם כל הקטע הפרוגרסיבי של בסדר, מדברותים. רק שנייה. מרב מיכאלי מכניסה את האידיאולוגיה שלה בשפה. מה זה משנה? זה משנה. היא מנסה לכפות עליך הלך מחשבה, שאם אתה תשתמש במילים האלה, אתה תקבל על עצמך את עול ההגיגים הפוליטיים המטורללים שלה. אני לא עושה את זה, רק הלוך שנייה. מחשבה והלוך רוח. סליחה, אבל זה לא ייתכן שיתפרצו, רגע. אחר כך יגידו לי שאני לא יכול להתפרץ. לפחות אם מתפרצים, שאני אוכל להתפרץ גם. לא, אף אחד, אני לא מרשה לשניכם, לא להתפרץ. זהו. תתנהגו יפה. זהו, אז אני מבקש. מרב מיכאלי מנסה להשליט את הדיקטטורה החשיבתית שלה, הבולשביקית, אני לא רוצה לומר יותר מזה, מעבר לזה, בסדר? במילים. והיא רוצה לכפות את השיחדש, כאילו את תחינת השכל דרך המילים. אני אומר שלי לא נשמע באוזן, ואני לא מוכן להשתמש במילים שלא נשמעות לי באוזן, רק בגלל שמישהו מצליח למצוא איזשהו הסבר לוגי, למה המילה המאפנה הזאת היא הנכונה. היא לא נכונה. תגיד לי, בתנ"ך יש את המילה כנות? הלא כן אנוכי עמכם, יש פסוק מפורש. הלא כן אני עמכם? מה זאת אומרת, שאני כנה איתכם? כן. הנה, אז הבנתם מה אני אומר, נכון? אז אני לא אומר וילך, ואני לא אומר כן אנוכי, אני גם לא אומר אנוכי. יש אנשים אנוכיים, לא על זה אנחנו מדברים, והעברית היא שפה שפתאום באופן מלאכותי נתנה קפיצה, וכמו כל דבר שנותן קפיצה פתאום, היא לא בנויה נכון, היא לא בנויה היטב, ואני לוקח לעצמי את החופש, לא מתוך בורות או אילגות, אלא מתוך זה שאני רואה את זה אחרת. אני חושב שאנשים צריכים לדבר איך שנוח להם לדבר. אם היה לי את הכוח ואת הרצון, אני למשל מרשה לאנשים לקרוא לי שיפוני, כי הם לא יכולים אחרת. אני לא אדרוש מהם את הבלתי אפשרי. אנשים ששואלים אותי, שיפוני או שיפוני, אני אומר להם שיפוני, ואומרים לי, תראה מר שיפוני. זה בסדר לי, אני שומע את זה מגיל צעיר, ואני מכיר, ואז יבוא הבדיחה הזאת עם השופוני, וכאילו הם המציאו את זה, כי אני רק 3 פעמים היום, כל יום שומע את זה. כל אחד המציא, אני חי עם זה בסדר. אז זה מילא, זה סתם התבכיינתי. הנה חברו הטוב של האל מחדש פה חידוש יפה, במקום פרוגרסיבי אפשר להגיד קדמונאי. כן, קדמונאי. אני קוראת לזה רגרסיבי. זה הקדמונאי מטורלל. אין שום קדמה בפרוגרס. הפרוגרס לוקח אותנו למצב, בעיניי, רגרסיבי. עידו, רגע, בואו נעשה, יש לי רעיון, אנחנו בדמוקרטיה. כן. בואו נעשה סקר. נכון? אתה יודע, עידו, הנושא הזה הוא מאוד מורכב, כי שפה, אני קטנה מאוד, באמת
רחוקה מלהיות מומחית, אבל זה תחום אדיר, אדיר, כי שפה זה דבר דינמי, זה דבר שמשקף תרבות, זה משקף היסטוריה של עם, את המקורות, ויש גם התקדמות, כלומר, באמת אנחנו רואים למה יש אקדמיה ללשון, למה יש אותה. שיהיה ג'ובים לאנשים. לא, מכיוון, בגלל הדינמיות של השפה והצרכים המשתנים, אז אנחנו, כל פעם יש לנו חידושים והמצאות ויש התאמות, זה דבר מתפתח וזה תחום נפלא, בעיניי סופר מרתק, ואני חושבת שלכל אחד מאיתנו יש את העיוותים או את הכשלים שלו, שלפעמים זה חינני מאוד, אני לא רוצה שאתה תשתנה עידו, בזה שאתה, השיבושי לשון שלך בעיניי זה לפעמים אפילו בכיוון גאוני, אבל תודה שיש אנשים אני לא אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל אני מסכים איתך. סבבה, אבל יש גם אילגות, יש גם אנשים שלא מבינים, לא יודעים, אתה יודע, אתה למשל, אתה יודע להפריד בין זכר לנקבה, ואם אתה תבחר, מתוך הידע שלך, אתה תבחר לשבש, אז תהיה לך איזו כוונה, וזה יכול להיות כיוון מעניין וחדשני, אבל כשבן אדם לא יודע את הכללים בכלל, ומערבב, אז פה יש לנו כבר בעיה, זאת אומרת, אני חושבת שאת היסודות של השפה כן חשוב להנחיל לאנשים, כמה שניתן, וזה, כמו שאמרתי, זה תחום מאוד מאוד מורכב, כאילו אפשר באמת לנהל על זה דיונים, אבל אני רק אגיד לצופים שרק הצטרפו, ששואלים למה אנחנו מדברים על לשון ועברית, מכיוון שאנחנו, הדיון עבר לדלתיים סגורות, אז רק שתדעו שאנחנו מושכים את הזמן. הסקר שעשיתי אתם רוצים לדעת איך הוא נקרא? איך הוא נשמע? נו. רק רגע, אולי נעלה אותו גם על המסך, ונכתוב, ענו בצ'אט. אני בינתיים, עד שאתה מעלה, אני רוצה להתחבר למה שעדי אמרה. לא, אתם צריכים לראות אבל איזה סקר הוא עשה. לא, זה בסדר, זה נהדר מה שאמרת עכשיו, זה פשוט, אתה מוכיח את מה שאני כתבתי פה. רגע, שנייה, תראו את הסקר, למי שלא נכנס ליוטיוב אני אקריא לכם. עידו שואל, מי יותר צודק בוויכוח? אפשרות אחת זה עידו, אפשרות שנייה, השאר. בבקשה, והוא מיד מוכיח את זה. מה הציבור עונה לו? חכה, אתה באווירת מצור, אני מבין. אבל אני רוצה להתחבר למה שעדי אמרה, זה דבר אחד כשעושים מה שנקרא טועים כדי לחדד משהו בצורה מכוונת, זה אפילו חינני, זה מגניב, אבל יש נגיד מצבים שבהם יש אנשים ובעלי תפקידים, שתפקיד שלהם זה לדבר, כאילו דובר צה"ל. דובר צה"ל הקודם, דניאל הגרי, זה היה פשוט חרפה. דניאל הגרי, לראות אותו ערב אחרי ערב, עומד על דוכן, ואנחנו משלמים לו משכורת בשביל לדבר, והבן אדם מדבר עברית כמו ילד בן 10. הוא לא שומע. אלכס, אתה שומע אותי? כן. אתה פשוט קפאת על המסך, נכון שהוא קפה, לא רק לי? לא, אצלי שמעת. קפה. לא, שומעים אותך, אלכס, אבל התמונה שלך קפואה. אוקיי. רגע, אני חייב להגיד את זה אחרת. בעיה באינטרנט. אני חייב להגיד את זה, אלכס, אתה קפוא. שנייה, מה שאלכס אומר, אני מתחברת לכל מילה. כשמגיש חדשות, דובר צה"ל, יש בעלי תפקידים שמחויבים לתקינות של השפה, וזה פשוט חייבים לדעת את הכללים בעיניי, ורציתי גם להקביל את זה לעולם האומנות. אתם רואים, יש ציירים שבכוונה מעוותים, נניח תיקח שני ציירים, צייר אחד יצייר בצורה ריאליסטית את גוף האדם, וצייר אחר יצייר בצורה מעוותת, כמו תקחו את פיקאסו ששבר, שעשה שבירה של גוף האדם, אבל למה פיקאסו הוא כן גאון, והוא אומן באמת מדהים, מכיוון שהוא ידע מה האנטומיה הנכונה של גוף האדם, והוא בחר, אחרי שהוא יודע, הוא בוחר לפרק. כמוני. בדיוק, אבל ידיעת הכללים היא מאוד מאוד חשובה, בטח למי אם ככה אז אני מסכים איתכם, בסדר. נו. לא, זהו, כאילו. דיברנו על הגרי, על אילגותו, ואני אוסיף טיפשותו ונחשושיותו, שדווקא נחשושיותו... מה זה נחשוש? הנה, נחשושיותו למשל. ונוכלותו, אומנותו, לא באות בסרטון הבא,
שלידי ביטוי, אבל תכונות אחרות שקשורות לשיחה כאן, פלוס טיפשותו, עולות. אם תשימו את זה של אגרי, נזכיר, זה ביום שבו נפל טיל במגרש משחקים, טיל של החיזבאללה. מתכנן לכאן ירי, לא היה לנו מודיעין כזה, איש לא חשב שארגון טרור רצחני יירה למגרש כדורגל, שבו נערים ונערות מבלים, איש לא דמיין דבר כזה. איש לא חשב, מי היה מעלה על דעתו שארגון טרור רצחני, דווקא ארגון טרור, תגיד, ארגון מגדלי הדבורים, ארגון אספני הבולים, ארגון הבלשנים שאומרים כן במקום כנה, אבל ארגון טרור רצחני, דווקא ארגון טרור רצחני, יירה טיל על מגרש שילדים מבלים בו, מי היה מעלה על דעתו כזה דבר? דרך אגב, יש שם עוד בעיה אחת, הוא אומר נערים ונערות. נכון, הוא נער, גם אני שמתי לב. כן, אז זאת הבעיה. אתה מצביע על משהו שלא קשור לשפה העברית, עידו. אתה מדבר, אלא, יש פה בעיה יותר חמורה. קשור לבוחן מציאות. כן, זה קשור, לא יודעת, זה פשוט לא לעניין להגיד מה שהוא אמר, אבל זה לא קשור לא קשור לבעיה. אני רוצה לומר לנילי אזולאי, נילי אזולאי מעלה נקודה, אגב, עדי, אולי את רוצה לענות לה? עידו, אולי תתאמץ קצת ללמוד את כללי השפה העברית במקום להתנגד להם כמו ילד. אני בסדר עם כמו ילד. נילי, החינניות של עידו זה שהוא כמו ילד. נכון. והוא מכיר טוב מאוד את כללי. רגע, סליחה, עידו, אתה רצית שאני אענה לה? אז אתה תן לי לענות לה. תן לסנגור שלך לעשות את העבודה, עידו. בדיוק. זה דבר שהוא קשה לי, אתם יודעים. אני מאחלת להרבה אנשים בעם שלנו להכיר את כללי השפה העברית כמו עידו, באמת יש לו, כן, אין אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל העברית של עידו יפה מאוד. מקצת שבחו מותר. מקצת, אוקיי. אני חושב שהגישה של עידו מגיעה מהנקודה של, יש את הגישה הזאת שכללים נוצרו, כדי בעצם לשבור אותם ולחופף אותם, וככה מגיעים למקומות חדשים. אז יש מקום גם לדבר. לא, בסדר. אני מקבל את זה בחלקו, את מה שאמרת. עכשיו, אין מטרה כזו להפר כללים, אבל הכללים האלה הם לוחצים לי פה, בסדר? והם מונעים התפתחות טבעית של דברים. ועכשיו, אם אנחנו נלך איך שדיברו בתנ"ך, מצד אחד כאיזשהו צידוק, כמו שהאלה הולכים למגילת העצמאות, לא משנה שלא כתוב בה את מה שהם אומרים, בסדר? כתוב בה ההפך ממה שהם אומרים. נכון. אבל כאילו הולכים פה עכשיו לאיזה חוק יסוד שאין ויכוח איתו, עם התנ"ך. אני לא מתווכח פה עם התנ"ך. אני מתווכח פה על איך מדברים, על איך מתבטאים. וכשאתם כופים עליי, מנסים לכפות עליי אופן מסוים להתבטא בו, אני מיד מתנגד לזה, וברגע שאומרים, אבל זה אקדמיה קבעה, אז כמובן שהעידו הזה, זה לא אקדמיה קבעה. הוא כולו גואל, אז בטוח שזה לא נכון. עידו, הכללים שאנחנו מתייחסים עליהם, לא האקדמיה קבעה, נתחיל משם. אלה כללים שבאמת מלווים את השפה העברית מתקופת המקרא ועד היום. עכשיו, הכללים האלה נוסחו כמה פעמים, לא על האינטרנט אפילו. לא בידי האקדמיה. אתה יכול לפתוח ספרי דקדוק הלשון העברית, מלפני בכלל שהאקדמיה הייתה בכלל קיימת, ואתה תראה שאלה הם הכללים. עכשיו, אתה יכול לומר, לא מתאים לי, אני רוצה לדבר איך שבא לי, אני רוצה לומר, בכיתה, אני רוצה לומר, אני אלך, אני אלך. מה אתה אומר על זה? אני אומר כזה דבר, שזה לא איך שבא לי, אני חושב שיש כללים, אני חושב שהכללים שקובעת האקדמיה הם לא נכונים, רגע, אבל זה לא אקדמיה, אבל זה לא ייתכן. אני אלך, אל תלך שאלה קונקרטית. סליחה, רגע. אני מבקש, אין פה תרבות דיבור. אחד. אין פה תרבות דיון. אחד. אבל אתה לא עונה לשאלה. אחד, אז עכשיו אחד. בסדר? אם את רוצה שאת האחד, בבקשה, אני אמתין. אחד, השאר. היא יכולה להיות האחת, לא האחד. אל תשכחו שאני רק אחד. זה כאילו של הדמגוגיה. אז יש לי עיניים בגב.
ולכן אתה תדבר 3 רבעים, כן. כן, 3/4. לא משנה, העניין הוא זה. קודם כל, באמת, זה נוגע לי, ואני שמח לגלות שאנשים דיברו עוד לפני שהייתה אקדמיה. זה כבר דבר שמשמח אותי, והצליחו להבין אחד את השני והכל. 2, מה זה במקרא? כאילו, המקרא. את אומרת שמה? שזה ירד מהר סיני, מאלוהים? כללי השפה העברית ירדו מאלוהים? התנ"ך הוא ספר ערוך, אגב, בניגוד לתלמוד, ולכן הוא נערך בתקופה מסוימת. זה לא משנה המועד, הוא נערך ונחתם הרבה לפני, עוד לפני המשנה וכן הלאה. עכשיו, אתה רואה שהכללים, קיימים בו כללים, הוא נערך לפי כללים מסוימים, לשוניים, והכללים האלה הם הכללים שבמסגרתם השפה מתפתחת עד היום. עכשיו, אתה אומר, הנה, למישהו מתחשק לומר אני אלך, למה שלא יגיד אני אלך? לפי אם הולכים לשיטה, לא, את יודעת מה, אין שום דבר קדוש, נעשה, אני אלך, אתה ילך, אני אלך, הוא ילך. לא, תגידי, וילך, למה את לא אומרת וילך? אבל מה זה, תראי, כשנוח לך, לא, זה לא כשנוח, יש מסגרות שלהם. כשלא נוח לך, אז כאילו, זה מהר סיני. אני לא אמרתי, לא, ההבדל הגדול הוא, סליחה, תן לי לענות. ההבדל הגדול הוא שהצירוף וילך הוא צירוף כשר, רק איש לא משתמש בו, אבל אני לא אוסרת על השימוש בו. אם מישהו יבוא ויגיד, וילך אברהם וכן הלאה, זה בסדר גמור, זה לגיטימי, מותר לדבר כך, אנחנו לא מדברים ככה, אבל מותר לדבר כך. אתה אומר לא, כל אחד ידבר כמו שהוא רוצה. עכשיו אין שום איסור על להגיד מבנים שהם כשרים במקרא, זה לא. בפועל, בחיי היום יום אנחנו לא משתמשים במבנה, זה לא אומר שהוא הוחרג מהכללים, הוא קיים, רק לא משתמשים בו בפועל. מה שאתה מציע זה אנרכיה, אני אדבר כמו שבא לי, אז אם אתה תדבר, למה אסור לומר אני אלך, הוא ילך, אגב בדנית למשל ככה זה, אני הולך, אני אלך, אתה ילך, הוא ילך, הכל, זה לא משתנה בכלל, אין אפילו he goes, I go, he go, she go, we go, והכל אותו דבר בדיוק. אז אולי מתאים לנו כמו דנית, אני אלך, אתה ילך, הוא ילך, וכן הלאה וכן הלאה. לא, זה לא המבנה של השפה העברית. מישהו בצרפתית עולה בדעתו לומר... עוד פעם, לא, אבל זה שוב דוגמה לא טובה. דוגמה לא טובה. 2 שקל, למה 2 שקל לא בסדר? אני אגיד לך, צריך להגיד ככה, אבי 2 שקל, אני אקנה לך ביצות קינדר. בסדר? נכון, הנה, זה שפה בשבילך טובה. אבל רגע, רק שנייה. אני לא אומר דברים שהם שגויים, כי אני לא יודע איך אומרים את זה. אני אומר, אני מדבר כמו שנראה לי נכון לדבר. עכשיו, רגע, אבל זה לא אפשרי. אני מצטער. אני מבקש לפסוק הוצאות. השאר חושבים שלא מגיע לך. רגע, זה לא ייתכן. תראי, בסוף אני אכתוב במקום השאר, אני אכתוב תליה. כי זה לא ייתכן, אני משתלט להם על המכסה. עכשיו, הנה, גם קטעת לי את החוט. רגע. לא נעזור לך. רציתי לומר שאני מסכים עם אלכס ועם עדי, יכול להיות שגם את הסכמת, ויש מצב כזה, אבל אני מסכים שבטקסים ודברים כאלה, העברית חייבת להיות מה שקוראים תקנית. מעצם הממלכתיות של הדברים, כלומר, יש משהו שהוא של הממלכה. אני בשלי, בפרטי שלי, אעשה מה שאני רוצה, הכל בסדר, אפילו בכתבי בדין לבית משפט כותבים, אנשים כותבים, הם כותבים לנוחיות בית המשפט. את מבינה שנוחיות, מה זה נוחיות? זה שירותים, נכון? זה לנוחות. אז כותבים, עורכי דין הרבה כותבים, לנוחיות בית המשפט מצורפת זה וזה וזה. אז אני אומר כזה דבר, בסופו של דבר, מאחר ועברית היא בליל שנוצר באמת הוחיה והפך לשפה מדוברת, ממש לא באחרונה,
אוקיי. כאילו, סיכמה את זה נהדר. אני רוצה לענות לחני. שר כוח חני. אבל- בדיוק. כן. אז אני חושב שמאחר והעברית היא לא באמת שפה שהתפתחה באופן טבעי וצמחה וגדלה והגיעה למצב הזה, אבל זה לא בסדר, פרופסור, זה לא בסדר. לא שאני לא יכול להכיל את זה, אני יכול להכיל את זה, אבל זה לא כיף לי, זה לא נעים לי. אז אני מבקש לחדול מהדברים האלה, מהמחוות האלו. אז מאחר ועברית היא לא שפה שצמחה והתפתחה באופן טבעי, ויש פה... אני חושבת שכן. למה לא? אוקיי, אז אני חולק עליך ואני מבקש שכל אחד ידבר בתורו. אבל אין לי תור, אתה לא... מתי התור שלי? תבדקי עם טליה, היא אחראית, היא החניך תורן של השאר. צריכים לשים מכונה עם את המשאבים של השאר, אבל לשאר צריך להיות לכם לא יותר מחצי ביחד, כי אתם השאר, אנחנו רק שתי חזיתות יש פה. אז אני באמת, תנו לי לסיים באמת בלי הפרעות, אני אפילו לא אסתכל על המסך כדי שלא תפריעו לי. אז אני אומר שמאחר והעברית היא בעייתית מאוד, העברית התנ"כית היא מאוד בעייתית ביחס לעברית המדוברת באלפי שנים, אחרי שהיא כאילו, היא לא הייתה מדוברת הרבה מאוד שנים, וגם אם באיזשהו איפכא מסתברא קיש קישקריא, מישהו כתב איגרת וכתב לו וילך, אז סבבה כאילו, אבל האנשים, רוב היהודים לא דיברו עברית הרבה מאוד שנים, ולכן זאת לא הייתה שפה חיה, היא לא התפתחה. כשאנחנו, עכשיו תראי, אם אני אעשה סקר, איך כשאתה שולח הודעת טקסט, איך זה נקרא? SMS, וואטסאפ, מסרון. אז בשבילי זה בסדר וזה בסדר, העיקר שאני הבנתי מה הם אמרו. אני מסכים איתכם שבממלכתיות, שבטקסיות, שברשמיות, צריך להקפיד על שפה תקנית ככל שניתן כי זה קשה, זה לא קל, וכשאת אומרת, אני אסביר לכם את הכללים, זה מאוד פשוט וזה, את רוצה לנסות? רוצה לנסות ונעשה סקר? אולי במקום כל הדיון, ניתן לכם את הכללים, ותראו כמה הם פשוטים, זה ייקח בדיוק 10 דקות, הרבה פחות מכל הוויכוח שהיה לנו עד עכשיו. אוקיי, אז אני רוצה להגיד לך משהו, כל האנשים שצופים לנו, רובם המוחלט למדו דקדוק. לא. רובם המוחלט למדו דקדוק בבית הספר, הסבירו להם את הכללים, סליחה, הנה, זה שוב קורה. זה לא ייתכן, אנחנו פה לא, זה לא שמאל פה, אי אפשר כאילו, את יודעת, כדי שלא ישמעו כלום. אז אני אומר, כולם פה, כמעט כולם למדו בבית הספר, ולפעמים גם בתיכון, דקדוק. והעובדה היא שרובם המוחלט לא יגיעו לרמה שאת טוענת שאפשר להגיע ב10 דקות, הם לא יגיעו לה במשך שנים. וזה לא אפשרי, וזה גם לא נוח, וזה לא נשמע טוב באוזן, ואני אדבר איך שנראה לי נכון, לא איך שבא לי כאילו באותו רגע, אלא איך שלי נשמע נכון. ככה אני אדבר, ואני לא רוצה להתבטא בגסות, אבל באמת, עם כל הכבוד ואין הרבה לאקדמיה, סבבה, אז יש כזה גוף. בעיניי זה חוקי. אוקיי, העמדה שלך ברורה, אני חושבת לפחות לי. אפשר לקבל 10 דקות כדי להסביר את זה. אבל רגע, עכשיו אני רק באמצע משפט גם, אמנם אני בבונית, אבל הבנתי אותך עידו. אני קצת חלוקה עליך בעניין הזה של, אני מאוד אוהבת את החופש, אני חושבת שעברית, כמו כל דבר, יש עוד תחומים שזה מאוד נחמד לפסל בהם ולהמציא חידושים והמצאות ולהיות מקוריים ולהיות יצירתיים, סבבה. כשאתה אומר לי, תביא לי 2 ביצות, אני אצחק מאוד, אני גם מבין את הראש שלך ואני אצחק, אבל אתה לא תגיד את זה במכולת למוכר, תביא לי 2 ביצות, כי הוא לא יבין את ההומור שלך, אני חושבת שיש פה גם צריך איזו היכרות. עכשיו השאלה שלנו, אם אנחנו נעשה עכשיו, נקדיש את המשך השידור, נמשיך את הנושא הזה, או קודם כל נגיד לצופים שוב שאנחנו בדלתיים סגורות, ואנחנו מחכים להמשך הפרוטוקול, אנחנו מחוץ לדלתיים סגורות, את רוצה לומר. אנחנו השאירו אותנו בחוץ, כן. אני יכול להגיד לכם שיש איזו תנועה,
יש איזו התרחשות, אוקיי. אני תכף אומר לכם את פשרה. אני רציתי להציע כן לגוון קצת, זהו, אומרים לנו שחפרנו, אכן חפרנו, ואני רציתי גם לקחת את זה קצת, אם נשאר לנו עוד זמן פנוי, אז להתייחס ליום השואה קצת. אמנם זה כבד מאוד, אבל אנחנו ביום מאוד כבד, ורציתי לשאול אתכם, אם אתם רוצים לשמוע איזה סיפור משפחתי שלי. מאוד. כן? קצר. אני אשמח עם אמא שלי היקרה צופה בנו, אז אני רוצה לדבר על אבא שלה. אז אמא תקשיבי. אביה של אמי, זיכרונו לברכה, שמו היה דוד פרל. כשהגיע לארץ אז השם עוברת לפאר. אז הוא נולד בעיירה או עיר מונקאץ' שבצ'כוסלובקיה, בצ'כיה. הונגריה. אבל זה הייתה תקופה, זה היה תחום המושב הגדול, כלומר זה האימפריה האוסטרו-הונגרית. נכון, אבל אז זה היה שייך לצ'כיה, אז אמרו צ'כיה או צ'כוסלובקיה? צ'כיה. צ'כיה, והוא דיבר צ'כית, כלומר הוא היה משפחה יהודית. צ'כוסלובקיה, סליחה. צ'כוסלובקיה, היהודים היו הצ'כוסלובקים היחידים אגב. בין המלחמות זה היה צ'כוסלובקיה, כאילו. נכון. אז הסיפור הוא שהוא היה בן למשפחה מרובת ילדים חרדים, כמו רוב היהודים בזמנו אז, למדו בחדר, כל היום למדו תורה, עם משמעת מאוד מאוד נוקשה, והוא היה, למזלי הרב, אני מודה כל יום, אני צריכה להודות כל יום שאני חיה בזכות זה שהוא היה מרדן, הוא מרד בחינוך הנוקשה שהוא קיבל בבית, והוא לא רצה להישאר שם, והוא ברח מהבית, אני חושבת שהוא היה בן 14, אם אתה תקני אותי אם אני טוען, בגיל 14 הוא ברח מהבית, הוא פשוט קם ועזב, והלך לעיר הגדולה לפראג, ושם הוא עבד בכל מיני עבודות מזדמנות, בניקיון. אז זה היה שאלה טובה. כן, אבל זה היה לפני עליית הנאצים, והוא במשך משהו כמו 3 שנים, פשוט שרד בעיר הגדולה לבד, הוא ניקה רחובות, והוא ניקה ושטף כלים במסעדות, והוא גר באיזה חדר שהוא שכר באיזה מקום, הוא פשוט היה בן אדם מאוד מאוד חזק, ושורד, והוא הפך להיות גם ציוני, והוא הצטרף לארגון ציוני, ובגיל 17 עלה לארץ ישראל. וזה מה שהציל את חייו, כי כמעט כל המשפחה שלו נשלחה לאושוויץ, ומעטים שרדו, ההורים שלו לא שרדו, ורוב האחים והאחיות שלו לא שרדו, והוא הקים פה משפחה. הנה, אמא שלי כותבת לי פה בצ'אט, אמא תודה, היא כותבת לי ברנו, לא פראג, נכון, לברנו. אמא, קוראים לאמא שלי שלית, אתם רואים את בצ'אט. איך? ברנו, זאת הדרך לומר זאת. תגיד עוד פעם. ברנו. עיר יפהפייה, אגב, בצ'כיה, הייתי שם לפני כ3 שנים, עיר מהממת. כן, יפה, אז כן, אז הוא הגיע לארץ, והאמת שפה הוא הצטרף, הוא התגייס לצבא הבריטי, והוא נלחם, הוא היה במצרים, נשלח למצרים, ושם הוא הכיר את סבתא שלי שגם הייתה בצבא הבריטי, הם הכירו במצרים וחזרו לארץ אחרי המלחמה, וזהו, אז זה הסיפור המשפחתי, ואני ביום השואה חושבת אני תמיד, כל יום שואה אני חושבת על המשפחה הענפה שהייתה מהצד שלו, שהושמדה, נרצחה, ואני גם שמחה מאוד על כך שהוא היה אדם כל כך חזק, דעתן ועקשן ומרדן, ויש בי גם מהתכונות האלה, אז זה משהו שעבר במשפחה, וזהו, ובזכותו אני קיימת וכל המשפחה, והנה היא כותבת לי שזה 400 קילומטר ממונקאץ', זאת אומרת הוא התרחק מהבית 400 קילומטר. מדינת ישראל כמעט, 80% מהאורך של מדינת ישראל 400 קילומטר. כן. כן, זה הסיפור המשפחתי שלי. אני רק אומר מילה על הדוד של בעלי המנוח, נהג לספר על היהודים ממונקאץ',
שלא ידע 9 שפות, הוא לא ידע רוסית, הוא לא ידע הונגרית, הוא לא ידע צ'כית, הוא לא ידע גרמנית, הוא לא ידע אנגלית, הוא לא ידע עברית וכן הלאה וכן הלאה, אבל בזמן המנדט הוא היה העוזר הראשי של הצנזור, כי הוא יכול היה לקרוא מכתב בכל שפה ולדעת מה כתוב בו. וטוב, לימים, אתה יודע, אנחנו היינו צוחקים מהסיפור הזה, עד שלימים אני התחלתי להתקרב למצב הזה, כלומר, עברית ואנגלית, כן, אני יודעת, אבל משם מתחילה סדרת השפות שאני לא יודעת על בוריין, אבל אני בהחלט יכולה לקרוא מכתב בכל שפה ולדעת מה כתוב בה. אבל מונקאץ' כן, היא היום נמצאת אגב באוקראינה, והיא הייתה בהונגריה, והיא הייתה בזה, כלומר, והיא בצ'כוסלובקיה ובצ'כיה. בקיצור, זה סיפור מורכב, כמו אגב, וכן הלאה, תחום המושב היהודי הגדול. כן, מונקאץ' הייתה עיר גדולה, רוב הקהילה היהודית הייתה במונקאץ'. כן, אני חולמת לנסוע לשם פעם ולראות. אבל אני יכולה להגיד לך שגם אבי למד בחדר, הוא נולד ב-1907, והוא נולד בחדר, הוא למד בחדר, והוא היה יוצא לפני שהשמש האירה וחוזר בחשיכה, לומד כל היום, אבל בין גיל 11 ל-13 שלו, 1917 עד 1920, היו פרעות, כי גם הרוסים וגם הפולנים, כל אחד בתורו שכבשו את העיירה, היו עושים שם פוגרומים. והסבא שלי החליט שזה לא מקום לילד, ושלח אותו עם האח הבכור של האם החורגת לארץ ישראל ב-1920, הוא היה נער בן 13, והפולנים תפסו את האח הבכור של האם החורגת וגייסו אותו כשהם חצו את הגבול, אבא שלי עשה את דרכו לבד עד דרום איטליה, ומשם לקח אונייה שהביאה אותו לארץ ישראל. זה המזל שלנו, כי המשפחה הייתה כבר להביא אישה השנייה, אם החורגת שלו, והמשפחה שלה נספתה בבאבי יאר, חוץ מאחות אחת ששרדה, ובניה הגיעו ארצה בסופו של דבר בשנות ה-70. אבל אותו האח החורג, האח של האם החורגת, כן, כשהייתי בכיתה ג' יום אחד דפיקה בדלת, ומי הגיע לארץ ישראל ואלינו? אותו אדם שראה אותו פעם אחרונה, כשהוא היה בן 19 ואבי היה בן 13, הוא בא עם ביתו, הגיע לישראל, מצא את הכתובת, הגיע אלינו, פגשנו אותם, כן? זה סיפור מאוד יהודי. כן. וואי, אני ראיתי... אבא שלי היה מורה גדול ללשון עברית, ממנו לקחתי את זה, ב-14 שעות היה מנחיל את הלשון העברית, הוא פיתח שיטה נפלאה, כלומר זה כל כך פשוט, הוא עשה את זה כל כך פשוט שקשה להאמין, חבל שלא הייתה לי ההזדמנות, זה היה הרבה יותר מהר מכל הדיון שקיימנו פה, אבל ניחא, ודאי, הוא דיבר עברית נהדרת, כן. טוב. וזה בזכותו, אני חייבת לו את זה. אגב, אחר כך התחיל ללמד בארץ תחביר. המשפט היחיד בתחביר שהוא בעייתי בערך, זה יש לי את הספר, מה שאומרים שזה משפט לא נכון, כי הספר הוא הנושא, ויש זה הנשוא, הספר יש לי, אבל אין, מכיוון שאומרים באנגלית I have the book, אז יצרו את יש לי את הספר, זה המשפט היחיד בתחביר שלא אומרים אותו נכון, למרות כל השיעורים בתחביר. כי השפה העברית היא שפה פשוטה, לא כמו אנגלית, לא כמו גרמנית, הנושא נשוא, מושא ישיר, מושא עקיף, מושא ישיר, המבנה של המשפט הוא מאוד מאוד פשוט, ועל זה בזמן, במקום ללמד את דקדוק השפה העברית, שמזמן חדלו ללמד אותה כמו שצריך, האמת שאפילו כשאני למדתי בתיכון בגימנסיה הרצליה, היו מתקיימות תחרויות בלשון עברית שהשתתפתי בהן, וגם זכיתי פעמיים שהשתתפתי בפרס הראשון, אבל זה בזכות באמת 90% ועוד הדברים הנוספים, כל הדברים הקטנטנים שלמדתי בהמשך, שאותם אני חייבת גם לחותני וגם למנהל הגימנסיה, מי שהיה כבר בזמני, אני חושבת, הנשיא, ברוך בן יהודה. אז ולחותני יצחק איינהורן, ז"ל, שניהם, וכן, זה היה כל מיני דברי, איך אומרים, דקדוקי עניות כמעט אפשר לומר, אבל גם אותם, המילה ו"ת, איך מנקדים אותה ב5 אופנים, כל מיני שאלות מהסוג הזה, אבל בסדר, ניחא. אבל הבסיס מאפשר לומר 90% מהדברים בלי שגיאות. טוב.
אז חזרנו, את החזרת אותנו בדלת האחורית לנושא הלשון העברית. כן. לא, כי אני רואה מה אנשים כותבים, פשוט הם מגיבים לזה. כן, בסדר, זה גם כדאי. בסדר. כן. ככה, קודם כל אני רוצה אחורה קצת, אתמול, סליחה, לא אתמול, ביום ראשון הוצאתי סרטון צרות של אחרים על הונגריה, אורבן, מגיאר, בסוף יצא שאורבן הפסיד. בכל מקרה, חלק מהתחזיות בסרטון כבר יוצאות לפועל, נתתי שם כל מיני תחזיות לגבי מה עלול לקרות אם אורבן יפסיד, אז הדברים כבר מתחילים להתפתח לכיוון הזה. אז אם לא צפיתם עדיין, אתם מוזמנים לערוץ היוטיוב שלנו, תחת לשונית סרטוני וידאו, תמצאו שם את הסרטון, צרות של אחרים, זה דבר ראשון. זה לגבי העבר, בואו נדבר על העתיד, אז מחר, יום רביעי, גם דיון נוסף במחוזי, בענייננו, בתיקי אלפים, וגם בגץ בן גביר, ואנחנו גם נדבר על בגץ בן גביר בשידור מחר, אנחנו נעביר במקביל, נהיה עם עין כל הזמן על השידור מבית המשפט של דוברות הרשות השופטת, גם נעביר קטעים, נפרשן במהלך השידור, זהו, לקראת מחר חברים, אם יש לכם תובנות, המשפטנים שבינינו. אני רק רוצה לומר דבר אחד, א', המלצה צפייה חמה מאוד לסרט צרות של אחרים של אלכס, רק אני אוסיף שהצרות של אחרים כבר מתחילות להיות צרות גם שלנו, כי ראיתי היום הודעה שהם כבר, הונגריה ביקשה להצטרף מחדש לבית הדין הפלילי הבינלאומי. כן, זה הרעיון אגב בסרטונים האלה, בצרות של אחרים, אם תשימו לב, אני מחבר בסוף הסרטון תמיד אלינו, למה זה מעניין אותנו, כאילו, למה, זה חלק מהקטע. אני רוצה רק אם יורשה לי להשחיל מילה פה, בין האמירות המאוד חשובות הללו, אז אני רוצה לומר, א', שהדיון מסתיים, באופן סופי, זאת אומרת, ביררנו את הכל, ויש גם, אני עדיין לא יכול לומר, כאילו, מה הסיבה, כאילו, מה היה שם, שבגללו הדיון מסתיים. אני רק אומר לכם שבגדול הגיעו למסקנה שאין טעם להמשיך בחקירה שלה. אני לא יודע עדיין מה היו הממצאים של החקירה שלה ומה קרה, אבל ממה שהבנתי, זאת אומרת, לא היה צורך, נקרא לזה. בהמשך. ודבר שני שאני רוצה לומר, והוא באמת חשוב, זה שמי שעדיין לא הצביע עבורי בצ'אט של יוטיוב, זה הזמן לעשות את זה, כי אנחנו תכף סוגרים את הסקר, ואפשר לראות שהפער מאוד מאוד הצטמצם, אבל עדיין השאר מובילים. בפער לא גדול, אנחנו עדיין יכולים למחוק את זה, אז באמת לעשות מאמץ, אנחנו עוד 2 דקות סוגרים את הצ'אט, וזהו, אז כאילו מי שעדיין לא הצביע מוזמן לעשות כן, וזהו, אז מה עוד רציתם לומר? טוב. כן, מישהו העיר לי יפה, אם לא היה צורך בחקירה, או לא הייתה חקירת צורך. זה חני, תודה. לא רק, גם אני חשבתי על זה לרגע, כשעידו דיבר. כן, גם יפה. אז בוא נגיד ככה, אנחנו תכף נסכם את המשדר המוזר הזה, יש לומר. וזהו, אז בואו נשמע בינתיים, אתם תתחילו לסכם אתם, תגידו מה אתם אומרים על היום הזה, ממה באמת פה הכי התרשמתם. לא, חני, זה לא... לפי השתיקה אתה רואה שלא התרשמנו. לא היה ממה להתרשם. אני חושב שכן היה. היה עדה שהייתה לעומתית, מתנגדת שלילית עוד מלכתחילה, עוד לפני שהיא הגיעה לבית המשפט, היא התנהגה בצורה מזלזלת כלפי צוות ההגנה. המשפט שהיא חזרה עליו היה לא יודעת, לא זוכרת, והיא לא הכירה את התיק, את הנחקרים, את העצורים, את שום דבר. היא במקרה הייתה שם כי היה חסר חוקר, אז הכניסו אותה לחדר, קיבלה הדרכה של כמה שניות בפרוזדור,
והיא זאת שחקרה את המקורבת, אבל מה היא חקרה ומה היה שם אנחנו לא יודעים, כי זה היה בדלתיים סגורות. מה, בגלל זה הצמתם אותי? זה כל כך חשוב. כן, האמת שתכף אני אגיד לך בגלל מה הצמתי אותך. מי הבא שרוצה לדבר? אלכס? לא כולם ביחד. אין לי מה להוסיף יותר מדי. טוב, אז אנחנו נשאיר אותך מועצמת. בסדר, אני בוא נוסיף גם את מה שהיא עשתה מחוץ לאולם, שמאוד הסעיר את עידו, שראינו אותה, שומעים אותי עדיין? זה עם כתוב? דברי. אבל למה ככה? בקיצור, ראינו אותה מציצה לעבר הטלפון שלה, וגם משוחחת עם שוטרת. ויש פה חשד לשיבוש הליכי משפט, וזהו. למה אתם מלחיצים בטיקטוק הזה, עידו? ואיפה אתם? מה אתה עושה? טוב, רגע, אני אשאיר אותו, אתם שומעים אותו אבל? אתם ממשיכים לשמוע אותו? שומעים, כן, שומעים אותו. אוקיי, אז נאמר, עוד 22 שניות נסגר הסקר, ואני חייב לומר שאחרי הקריאה שלי הפער גדל, אז אני לא אקרא יותר לאנשים להצביע. ההפך, אני רוצה לדכא הצבעה. אני לא זוכר מי אמר את זה, מישהו אמר את זה, אני חושב שישראל כץ אמר את זה פעם, אני לא סגור אם זה ישראל כץ, שמי שעושה רפורמות ושינויים בחוקי בחירות או משהו כזה, בסוף זה תמיד מתהפך עליו. מי שמתעסק עם... כנראה שהוא צדק, כי אני, זאת אומרת, כבר הייתי במצב יותר טוב, כשאני קראתי לאנשים, לכו להצביע, הייתי במצב טוב יותר, ומאז המצב הידרדר ב2%, זאת אומרת, הפער גדל ב4%. 3%, אבל מי סופר? לא, אני לא מקל ראש. קמפיין הגוואלד שלך לא עבד. בדיוק, קמפיין הגוואלד, עבד הפוך. כן, בסוף הערבים נערו לקלפיות, תראה מה זה. כלומר, הציבור שלכם, שהוא... הלשונאים. חייבים לומר, הציבור הזה הוא קט, כן? קט הלשונאים נהרה לקלפיות. לא, בסדר. אני מפסיד בכבוד, אבל עדיין אני חושב שזה באמת בכבוד, כאילו, תראו את התוצאות, כן? אנחנו עכשיו נעלה את התוצאה, והיא זו. אני רוצה לומר על התוצאה הזאת, אני מנתחת את הנתונים, ולדעתי אתה קצת הפעלת לחץ לא הגון, לא הוגן על הקהל. איך? אם לא היית מפעיל אותו, אז היה פער יותר גדול. אני לא מאמינה מתי הפעלתי לחץ? אני רוצה לדעת איך זה קרה. זה ניואנסים. מאוד חמורה. היה לך טון דיבור מאוד מאיים כלפי הצופים, אני קלטתי. כאילו... תוצאה אנונימית. ואתה גם לקחת לעצמך יותר זמן דיבור והשפעת בדרכים, אני לא רוצה לומר נכלוליות. אני רק רוצה להעיר למי שביוטיוב, מי שאמר שבתנ"ך בגד כפת בראש מילה לא דרוש, זה פשוט לא נכון. אלא מה, יש גם כלל נוסף, שאם זה במילה הקודמת מסתיימת באחת מאותיות ההביא, אז לפעמים הבגד כפת לא מקבל דגש, זה הכל. אבל עדיין הכללים עובדים, ואלה הכללים באמת, אז כך שהבגד כפת בראש מילה דגוש, אלא אם כן המילה הקודמת מסתיימת באחת מאותיות ההביא, שזה אפשר להבין בגלל הנוחות והביטוי, דרך אגב האקדמיה מרשה את שניהם, גם לנוחות וגם לנוחיות, למרות שבאמת בלשון הדיבור, הרבה פעמים נוחיות הפכה למילה שמזוהה יותר עם, כן, בית הכבוד. אני מתנצל שלא שמעתי מה אמרת עכשיו פרופסור, אני עדיין זה לא חשוב. זה לא לך, זה לצופים. אבל עידו עמום ממה שהעזתי להגיד לו. מעשים נכלוליים. תראה מה צ'ורפה כותבת לי שאני צודקת. זה הכל. לא, אני אתבע אותך. אבל מה כותב לך אור? אז אני רוצה להגיב על הדברים שאת אמרת, אם יורשה לי,
כשאת אומרת, תראי, א', בואי תגידי, מה זה הפעלת לחץ על הקהל? וכשאנשים שונים, דמויות שונות על המסך, נופפו בידיהם בזמן שאני מדבר וכאלה התפרצו לדבריי, זה לא היה הפעלת לחץ, זאת הייתה אלימות. ואלימות היא אלימות. ודבר שני, שאת אומרת, לקחת על עצמך יותר זמן לדבר. אז קודם כל, תודה לכם באמת שנתתם לי להשחיל מילה מדי פעם, כן? וגם בזמן שדיברתי, דאגתם, אני מדבר אליכם כמכלול, להפריע לי, וחוץ מזה, כשאנחנו עושים פה ראש בראש, אנחנו שניים, אז צריך להיות חצי מהזמן לכם, וחצי מהזמן לי, אני לא חושב שהיה לי שליש מהזמן, גם לא רבע. גם לא נתנו לי רבע מהזמן לדבר בשקט, אני הקפדתי לא להתפרץ כמעט תמיד, מעדתי מדי פעם, אבל גם עדיין לא קיבלתי תשובה למילה וילך. ואני חושב, אני אראה בזה, בסופו של דבר, זה לא ניצחון, אבל זה גם לא הפסד. כי אני חושב כשאני מייצג פה עמדה שהיא נוגדת את העמדה הממוסדת, בסדר? הם באים עם התנ"ך, אומרים, הנה, התנ"ך איתנו, ואני עדיין... אל תפתח את זה שוב, בחייאת עידו. ואני עדיין, לא, אני מנתח את התוצאות, ואני עדיין מצליח להשיג יותר מ-40%, וכבר הגענו ל-45%, אני חושב שהקהל אומר כזה דבר. בסוף, כשחייבים לחתוך פסק דין, אתם צודקים, כאילו. אבל זה לא שאין משהו במה שאני אומר. זהו, אני יכול לחיות עם התוצאה. אתה אומר שהרוב הוא כזה בעצם, שהוא לא נותן מנדט לשנות את שיטת, מה שנקרא כאספה מכוננת. הוא כן. אני חושב שהוא כן, לא ברמה של כנה. הוא כן כמו ההפך מלא. הנה הבעיות בשפה הזאת שאתם ממציאים. אני חושב שהרוב, אני בכוונה גם ניסחתי את השאלה וכתבתי מי יותר צודק. כי לקחתי בחשבון את האפשרות הזאת, שהם יגידו, כן, אבל. יש פה, בעיניי התשובה היא כן, אבל, תיקחו את זה לאיזה צד שאתם רוצים. הכן, אבל שלכם ניצח. כן, זה העברית הכאילו תקנית, ואני כופר בזה. בסדר. אבל זה לא שבמה שהאיש הזה אמר, זה לא נכנס לנו משהו, כאילו, יש איזה משהו במה שהוא אומר. אני אגיד עידו, שאני מבקשת ומקווה שאתה תמשיך לעוות במרכאות, או לפסל לחדד ולפסל בשפה העברית, כי אני מאוד אוהבת את זה באופן אישי, אל תפסיק, אבל כשאני אמנה אותך להיות דובר צה"ל או קריין חדשות, אז תדבר בצורה תקנית. כן. יש פה מחדל של מחלקת הגאדג'טים שלנו. כן. אני לא אעשה חיקוי ממש, אבל הקהל צודק. בדיוק פה חסר לנו האפקט הזה של אנחנו הרוב. יאללה, אני חושבת שאפשר... יאללה, נסכם. יש לנו כמה דקות לסכם. סיכמנו כבר. אתה רוצה עוד סיכום? כן, לא סיכמנו כבר, אתם הרוב, אתם השאר. עכשיו אני אסכם, אתם סיכמתם? זהו, אנחנו עכשיו בשאר. נתתי לכם כמה זמן שרציתם, אמת, לא נהגתי בנכלוליות, לא שום דבר. עכשיו מה אני מבקש? 5 דקות גג, שתיתנו לי לדבר, בסדר? ואם אפשר גם להעצים אותי, אני פשוט אודה לכם, וגם תוך כדי לשלב את התמונות. עברת אותו משמאל לימין, או מימין לשמאל. אז אוקיי. סיכום יום, אם אפשר לקרוא לזה יום, עדותה של החוקרת, טליה ריבין, ב5 דקות גג, אחרי שהרוב פה שטף את המוח, זהו, מעכשיו. אז העדותה של החוקרת, טליה ריבין, שסרבה להגיע לעדות, אלא אם בית המשפט ייתן צו שמורה לה לבוא להעיד, התחילה באמת להתעלות על כל קודמיה, כולל הוד מעלתו יורם נעמן, שבאמת קבע שיאים חדשים שלשום, וכבר היום נשברו השיאים. אז בוא נאמר מה הגרסה שלה.
היא בסיפור המקורבת, כן? אז היא לא כאילו היא ב-2014 רק התחילה לעבוד במשטרה, הסיפור מתחולל ב-2018, ומה קרה באותו יום שבו היא השתתפה? היא הייתה אחת משני החוקרים שישבו וחקרו או גבו עדות, נגיד, מהמקורבת של ניר חפץ. ועכשיו, ואז מתחילים לשאול, אבל רגע, הדבר הראשון שהיא אומרת, אני אומר לכם עכשיו ברצינות, הדבר הראשון שהיא אומרת, היו חסרים חוקרים באותו יום, היה מחסור בחוקרים, ואז אני אומר, רגע, תכף מתחילים, והיא רוצה להגיד כזה דבר, מה שהיא אומרת זה, שבאותו יום שכאילו הביאו את המקורבת, שניר חפץ, דפקו לה בדלת, כאילו נכנסו פנימה, ואמרו לה בואי איתנו, יש לנו צו והכל, ולקחו לה את המחשב, ואמרה בסדר, תנו לי להתלבש, אז אמרו לה כן, אבל עם הדלת פתוחה, שאנחנו נוכל לראות מה את עושה פה, כאילו, כי יש פה עניין ביטחוני או משהו, והם לוקחים אותה, היא כולה מבוהלת, זה ב-6 בבוקר קורה, הכל זה בשביל, והם יושבים ומוצאים ממנה, בעצם חוקרים אותה כאילו על ניר חפץ, כדי להפעיל עליו עוד נחצים. אבל לפני שהם חוקרים אותה, הם דואגים שניר חפץ יעבור במסדרון, בדיוק שהם מעבירים אותה במסדרון, ואז הראש של ניר חפץ יגיד, אוקיי, הם עלו על זה שיש לי מקורבת, ועכשיו אסור שאשתי תדע את זה, וזה קלף חזק, איך שלא מסובבים את זה, ולא משנה שניר חפץ בסופו של דבר, אחרי שהמשפחה שלו התפרקה, טען שלא זה היה מה ששבר את גב הגמל, אבל כשהוא חותם, אנחנו יודעים מיורם נעמן, שהוא דואג מה הם יפרסמו, ואיך הם יגיבו, ומה הם יבקשו בצו איסור פרסום, זאת אומרת, עדיין בשלב כזה, הוא עדיין מאמין שהם יימנעו מלהפיץ את זה. וניר חפץ, אפשר להסתכל, להפעיל היגיון פשוט, ברור שזה היה אחד מעשרת הדברים האיומים, מעשרת המכות שהם הפילו עליו, כדי להחתים אותו על הסכם עד מדינה שאין בו כלום, לא עליו, לא על נתניהו, לא שום דבר, העיקר לומר שיש לנו 3 עדי מדינה, הדובר של משפחת נתניהו, זאת הייתה המטרה. עכשיו, איך הגיעה טליה, לא איינהורן, ריבין, לא רבין, ריבין, איך היא הגיעה למצב שבו היא יושבת וחוקרת את המקורבת של ניר חפץ? היא מסבירה, באותו יום היו חסרים חוקרים, אז ביקשו ממנה להצטרף לחקירה. כאילו, עומד מישהו שם בפתח ואומר, יהודיה, השתתפת היום בחקירה, חסר לנו חוקרת למניין, כאילו, אם את יכולה, בא לך, כאילו, בואי, תצטרפי, כאילו, תעשי מצווה, והיא מצטרפת לחקירה, אומרים לה, רגע, אבל מה זאת אומרת, את נכנסת לחקור מישהי, כאילו, וזה, את יודעת, את מכירה את התיק, את מכירה את הנפשות הפועלות, את מבינה במה היא חשודה, אז אומרת, היא לא חשודה. אנחנו יודעים שהיא כן, הם טענו שהיא חשודה באותו זמן, אבל היא לא חשודה, אז כאילו, אוקיי, ניר שוורץ, שישב וחקר ביחד איתך את אותה מקורבת, את מכירה אותו? אז אני לא, זה כן, את זוכרת איך הוא נראה? אז היא אומרת לא. אז מה זה לא? הוא ישב ותדרך אותך לפני החקירה. אז היא אומרת, אף אחד לא ישב. זה היה בעמידה, במסדרון, והיא לא זוכרת איך הוא נראה, זוכרת ומה הוא תדרך. ואז נכנסו, אמרו, בסדר, אבל מה את שואלת בחקירה? מה את אמורה לשאול? כאילו, רגע, באו, עצרו אותך ברחוב, כאילו, כמעט ברחוב, ואמרו, בואי תיכנסי רגע לחקירה, חסר לנו, כאילו, עוד זה מישהו ככה שיהיה, חסר לנו יד תומכת פה. בואי תצטרכי, כאילו, מה את אמורה לשאול אותה? מה את אמורה לדעת? היא אומרת, אני יודעת רק שזה תיק של ראש ממשלה, אז בסדר, מה את שואלת? היא אומרת, זה מקובל בתיקים רגישים כאלה. מי אמר לך שזה תיק רגיש? אז, ובאיזשהו שלב, ואז היא מתחילה להגיד, היא משתמשת בנשק יום הדין, שהיא מתחילה לרמוז על מהי אותה מקורבת של ניר חפץ, שבגללה, כשאשתו נודע לה על זה, התפרקה לו המשפחה, כן? מה תפקידה בכוח וכל הדברים האלה, ואז קופצת תירוש, ואומרת, זה צריך להיות בדלתיים סגורות, ואכן נכנסנו לדלתיים סגורות, והיינו, לדעתי, משהו כמו קרוב לשעתיים, כמעט שעתיים בדלתיים סגורות, וכשהסתיימו הדלתיים הסגורות, אז הסתיימה העדות שלה, לצערנו. אני יודע פרטים ראשונים על מה קרה שם, שגרם לזה שהחקירה שהייתה אמורה להסתיים ב4 בעצם,
הסתיימה ב-12, או אפילו ברבע ל-12, אפילו לפני, אבל אנחנו נחכה, כי בכל זאת הדברים הם בדלתיים סגורות, ואנחנו ננסה להביא לכם בהמשך מידע שהוא כאילו לא בגללו הדלתיים היו סגורות, נראה אם נצליח. וזהו, וזה סיכום יום עדותה, אם אפשר לקרוא לזה יום, של החוקרת טליה ריבין, בתיק 4000. זהו. תודה שנתתם לי באמת לבסוף את המשאלה האחרונה לבטא בלי הפרעות. אני מאוד מודה לכם, באמת, ואני לא אשכח את זה, זה לא מובן מאליו. פה זה לא מובן מאליו שנותנים לי לדבר להשחיל מילה. וגם אמרת דברי טעם. וגם... אתה עוד לא העלבת אותי את יום, אתה רוצה כאילו, ככה איזה אלבון להטיח. זה היה אלבון כשאמרתי לך עכשיו? בוודאי. אני היום שמתי לב, שומעים את הלב. זה היה הכי קרוב שהתכנסת ל5 דקות ever נראה לי. אוקיי, זה אלבון. כי בערך העדות הייתה 5 דקות. נכון? אתם נהנים, אה? מה נשאר לנו כבר ליהנות בחיים האלה, עידו? טוב, אז אנחנו נאמר, לפני שנתחיל להודות לכל הרבקות וכל זה, אז אנחנו נאמר שמחר יש לנו שידור, כבר נדמה לי שדיברתם על זה. כן. יש לנו שידור שאנחנו, קודם כל כמובן נשדר את מה שקורה בבית המשפט המחוזי ירושלים, עדותם של 2 חוקרים נוספים שקשורים בעבותות, אפשר לומר עבותות, לסיפור המקורבת, וננסה לשפוך על זה אור, ובנוסף, יהיה לנו את בג"ץ בן גביר, אנחנו נעביר שידורים גם מבג"ץ וגם מבג"ץ בן גביר, אם הבנתם, זאת אומרת, גם מבפנים אנחנו נראה את השידור החי, ומדי פעם יהיו הבלחות עם פרשנות כשיקרו שם דברים, וגם מבחוץ יהיו לנו רעיונות שאנחנו נשדר פה. לצערי, אני מחר, בגלל שאני צריך להיות בדיון הוכחות של איזה רפה שכל שטבע אותי, אז אני לא אהיה פה מחר. אתם לא צריכים לראות מבוישים, זה אני אומר, בסדר? אז אני לא אהיה פה מחר, בטח לא בבוקר, ונראה לגבי ההמשך היום. אז ואני שם את זה בידיים טובות ואמונות, ואני מקווה, זה היה באמת, זה לא היה קשור למה שאמרתי. זהו. אני מסיבות אחרות גם כן לא אוכל להיות מחר בבוקר. רגע, היה לנו משהו שחסר בסיכום, תודה שהזכרת לי, עדי. היינו צריכים להראות את הדברים האלה. כן. אני אחתוך את הקטע הזה מהשידור, ואני אשחיל אותו בזה, כאילו זה נכנס, כאילו אף אחד לא ירגיש. טוב, אז אתה לא יודע מה זה גנים ליטאיים, לתשומת לבך, אם אתה מדבר על גנים מרוקאים. לא, רק גנים ליטאיים עוד אין לי. לא, שלמה, תקרא את ההערה של שלמה אליי, יש גנים מרוקאים, לטליה יש גנים מרוקאים, היא תמיד צודקת. אתה לא יודע מה זה גנים ליטאיים. מה זה גנים ליטאיים? לא, יש לי גנים, יש לי מלא גנים. אם מישהו מוצא ליטאי. אוקיי, אני יודע שאהרון ברק ממוצא ליטאי. כן, הוא מקובנו. אבל... לא יודע מה זה אומר? טוב, חברים, אני צריכה כבר לזוז, אז באמת, כמו שאמרת, שניכם לא תהיו מחר עידו וטליה, כל אחד עם עיסוקיו, מעדיפים לבלות במקומות אחרים, אין בעיה. אבל את יודעת, בתי הקברות מלאים באנשים שאין להם תחליף, אנחנו מוכחנו בזה רק ממש לאחרונה גם, וזהו, אז בואו נתחיל נהיה איתכם מחר, אלכס ואני נהיה איתכם, בעזרת השם, אולי גם מושיק גם יגיע, אם הוא יצליח, ועוד הפתעות, שלא נגלה עדיין, ובואו נתקדם לתודות. אוקיי, אז בואו, אתם רוצים להתחיל? אני פשוט, אתם יודעים, אני פשוט הייתי רוצה שנגיד, אם יש משהו שאתם חושבים שיביך אותי לומר למישהו להודות, שלא, אתה יודע, בפניו,
אז כאילו, אז אולי מישהו מכם יעשה את זה. לא אומרים שבחו של אדם בפניו, לא אומרים את זה. כבר אמרתי לך מספיק היום שלא יעלה לך לראש. אוקיי. תודה, אז בוא, אני יודע. תודה עידו על החידושים בשפה העברית, על הפיסול של השפה מחדש. אני אישית נהנית מהשנינויות שלך, ולא רק אני. אוקיי, אומרים לנו לא לשכוח את גדי טאוב, נכון, אז אני אתחיל מלהודות לגדי טאוב, יקירנו, יקיר המערכת, שנותן לנו, שאנחנו עובדים איתו בשיתוף פעולה, וגם משתף אותנו ומקדם אותנו, ואנחנו מאוד מעריכים אותו. תודה גדי. כן, תמשיך עידו. אני פשוט גם בתוך כדי התודות, שאני מודה לכולם, כמובן קודם כל בראש ובראשונה לצופנו הרבים, יש לומר, שכיבדו אותנו ומאמינים בנו, ולמרות שאנחנו כיום בעולם של תחרות, בחרו לראות את השידור אצלנו, אנחנו מודים לכם ואנחנו נמשיך לעשות כל מאמץ כדי להביא לכם את הטוב ביותר תמיד, ותודה לכם. ולמה זה חשוב שאתם צופים בנו? כי אנחנו מביאים את האמת, אתם שומעים אותה, מבינים אותה, מפיצים אותה הלאה, ובלעדיכם, מה היה שווה כל זה? היינו עוד עץ שנפל ביער ואיש לא שמע עליו. אז תודה לכם, באמת. וכמובן, תודה לפרופסור טליה איינהורן, ששוב תרמה את תרומתה הייחודית, ואף מעבר לכך, היום. תרומה שלא תסולה בפז, יש לומר, חשוב לציין. ואנחנו נודה לדוקטור עדי סבו, הראוטר של ערוץ המשפט, שפה טרחה לבסט את האנרגיות, והיו פה היום אנרגיות לבסט. היה פה למשל לשמור על זכות הביטוי של המיעוט. היה. כן. ותודה לאלכס, שרק ממש בסוף הדיון, רק אחרי השידור, רק אחרי הסיכום, טרח להעליב אותי. תודה לך אלכס, שמשכת את זה ממש עד לדקות האחרונות של השידור, בניגוד לאחרים, שממש, אתה יודע, פיזרו פה את הקצבה, כאילו, של עוד 3 חודשים קדימה. אז תודה לך, אני מודה לך על זה. אלכס, האיש, הכל, ההדיוטה שמבין בתיקי אלפים יותר מכל, והמפיק והיוצר של סדרת המופת צרות של אחרים, שתוכלו כמובן להמשיך ולצפות בשידורים חוזרים, בפרק השבועי, הפרק השבוע הוא על אורבן, אבל כל פרק יש לנו משהו אחר, וסדרה מוצלחת ויפה מאוד ומושקעת מאוד, ברמה שטרם נראתה כמותה. בשידורים האלטרנטיביים. אז תודה לך אלכס, ותודה לאנשי הצ'אט שלנו. גם לאלו שהצביעו לצד הלא נכון, שבחרו לתת את קולם לשאר. בסדר, אני דמוקרט, אני מקבל את ההכרעה. אני מקבל את ההכרעת העם, אבל. אין אבל, בלי אבל ובלי חבל, הכל בסדר, אני מקבל את זה, וכמובן תודה פי כמה וכמה למי שבחרו בבחירה הנכונה והצביעו עבורי. תודה לכם, אתם מבינים עניין. אז זהו, תודה לכם על הנאמנות, ובעצם על הראש הפתוח ועל היכולת שלכם לקבל דברים שהם לא דיקטטורה שמוכתבת מזה שמישהו יגיד שבסוף זה הכל מהתנ"ך. אוקיי. אז תודה לכם כמובן, אתם התבלין שלנו, אתם מסבירים, אתם מעדכנים אותנו בדברים, אתם מעלים קושיות וסוגיות, אתם האיפכא מסתברא הקולקטיבי של ערוץ המשפט, שלא לומר קיבוצי. למה לא לומר קיבוצי? כדי שלא יחשבו שאמרתי קיבוצים. וידוע לי, שחברו הטוב ביותר של האל, הוא בעברו קיבוצניק, ואני רוצה להבהיר שסיפור ערפת בורר עד תום, ולא כצעקתה. אז זהו, תודה לאנשי הצ'אט שלנו. ותודה. קודם כל, תודה רבה לעידו. רגע, אבל אני עוד לא סיימתי, רגע. ותודה לקלדן אליאב, שעבד היום קשה יחסית, בלהמתין מחוץ לאולם.
אז תודה לך, אליאב, עשית את זה מצוין. וגם בשאר הזמן הוא היה מצוין, צריך לומר. גם במה שהוא העביר בהתחלה, עד לדלתיים סגורות, היה יפה מאוד, תודה. זה לא מובן מאליו. אז קודם כל, תודה רבה לך, עידו, אוקיי, סליחה, זהו. שאתה מנווט את העניין כל כך יפה, ועוד דבר אחד ברוח יום השואה, למזלנו הגדול, דורות של יהודים, במשך אלפי שנים, בכל הגלויות ובכל מקום, אמרו בעברית, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. אם לא אזכרך, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. וזה מה שהחזיר את כולנו לכאן, ברוך השם, בעברית. ככה עברית נהייתה גם השפה שלנו פה, זה לא היה דבר מובן מאליו באמת, אבל היא נהייתה, חזרה ונהייתה השפה של העם היהודי כולו. מספר דוברי העברית היום הוא כל כך גדול, גם את הוויכוחים אנחנו מנהלים בעברית. בשורה התחתונה, קשה לצפות מאנשים שידברו בטקסים עברית תקנית אם הם לא לומדים את הכללים. אז אין ברירה, השפה חייבת להתקיים, להתקדם ולהתפתח, אבל במסגרת הכללים, והעיקר שאנחנו כאן, עם ישראל חי. תודה רבה. תודה פרופסור, אני רק שאלה אחת, איך אמרת המשפט הזה? אם לא אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תשכח או תשכח? תשכח ימיני, תשכח. תשכח? לדעתי רוב האנשים אומרים תשכח. לא. אם כבר אז הם היו צריכים לומר תשכח, כי אין, זה ניפל, כמו תיקבר, אתה לא תאמר אף פעם תיקבר, אז לכן גם לא תאמר תשכח. תשכח, אבל הפסוק הוא אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, ואגב, הנה אנחנו כבר שם, אז אני רק אוסיף עוד משפט אחד שלאחר החלטת האומות המאוחדות, על החלטת החלוקה, בכ"ט בנובמבר 1947, קם הנציג הלבנוני שהכיר כמובן בזה שתתקיים מדינת ישראל, כן, אם כי בחלוקה מסוימת, קם הנציג הלבנוני ואמר בדיוק את הפסוק הזה, הוא היה נוצרי מרוני, והוא אמר אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, ועל כך השיב לו אבא אבן על אתה, הוא אמר לו, ואם תמשיכו לומר את זה 2000 שנה, נתחיל להאמין לכם. זהו. טוב, אלכס, יש מישהו שאתה רוצה להודות לו? אני רוצה להזמין את הצופים לשידור שלנו מחר. חשוב מאוד. אני חושב שהודנו לכולם, נכון? כן. שכחנו מישהו? לא, שכחנו אף אחד, מה פתאום. אבל, לא נסיים, כפי שאנחנו לעולם לא מסיימים מהיום והלאה, מבלי להודות לראשת הרכב השופטים, כבוד השופטת רבקה פרידמן פלדמן. תודה רבקה. ומאחר ובערוץ הזה ספציפית, אנחנו מעצימים גם נשים וגם גברים, אז תודה גם לשני שופטי ההרכב, משה ברם ועודד שחם, תודה גם לכם, גייס. אז זהו, אנחנו סיימנו, ואם אתם רוצים עוד משהו, אתם רוצים להגיד משהו על למשל על האלגוריתם, על זה. אגב, שלשום נענו לקריאה הנרגשת לחדרי הלב היהודי, הרחום, ויפה, הפליאו בכמות יפה של תגובות. נכון. תודה לכל מי שנענה לקריאה הנרגשת, ובאמת אנחנו נשמח אם תעשו את זה גם היום, זה יהיה ממש נחמד, ואתם רוצים עוד משהו כאילו לפני שאנחנו... אתם רוצים... לא, כי ברקע שומעים את שיר הסיום, אתם שומעים שהוא כבר מתנגן, וזה ממש תודות אחרונות, אנחנו נודה פה למשה אלגרבלי, על השידור, ותודה אימא, ומי לא עודנו פה היום? תודה אימא, באמת מודה לך אימא.